אוקיי, התחלנו את הסטרים. בזמן שאני רק מוודא שההודעה מגיעה לכל המקומות הנכונים, אתם רוצים להגיד לנו מה קרה פעם הקודמת? שדים... שדים הקיפו אותנו ועשו דאטנף. מצאנו שד, שקיירו דיבר איתו. מצאנו פסל. מצאנו פסל שדיברנו איתו, טיפה צחקנו עליו והרבצנו לקירות. אחרי זה הרבצנו לו והוא פתח לנו את הקיר, יצא שד שעשינו איתו שיחה, והוא הטיל עלינו חשיכה כשבאנו באנו להרוג את המומיה שבקבר. לא, אבל גם ראינו עוד שד יוצא. רגע, עוד לא נגיע לזה, אבל נוטה את החשיכה זה לא שד. זה היה שד, זה היה שד. זה היה שטן. זה היה שד, מה זאת אומרת? זה היה שד. זה היה שטן. עם כל דבר בעניין, לצפול השד איתי לאכול. אנחנו גילינו שזה שד, מה פתאום שטן? שד, שטן. אני לא רואה כרגע את המפה. אתה אמור לראות כרגע את הסטארטינג פייג'. כן, אנחנו בסטארטינג פייג'. שנייה. בסדר גמור. אני עוד צריך לשים את זה בעוד כמה מקומות. אגב, אני, כשאני אוכל לזמן חזרה את ה, את הפמיליאר שלי, אני כנראה לא אלך על, עכביש, אני כנראה אלך על, נו, התלף, אז בסטארטינג פייג' כבר אפשר לשים איזשהו משהו שם. יש בעיקרון את התלף שאני שמתי, אם מירן רוצה להטיט אותו. שנייה. אני רואה, סבבה, הבנתי. קלו רביט האטלף. רגע, האטלף, האטלף, איפה יש לנו האטלף? זה שיר. אתה יודע מה? בוא נעשה ככה, אני אמצא תמונה כדי שהיא תהיה גם שלי, כאילו שהיא תהיה טיפה שונה. יש לך טוקן טופ של הטלף? כן, כן. אני אשמח. אני גם אשמח, איך אני? אוקיי, שים לי קישור או משהו. כן, כן, אני שולף את זה. anyway, אני חושב שה-previously של הפרק הזה בעיקר רואים בו, אני חושב את סקול מדבר עם שדים, את קיירו מדבר עם שדים, פחות כל הזמן הלוך חזור הזה, המריבה הקטנה של האם לשחרר אותו או לא, בסוף משחררים אותו אחרי שקיירו עושה איתו עסקה. ו... עסקה. כן, קיירו עושה איתו עסקה. ו... ואז הוא ככה מכוון את הידיים שלו מול הקיר שאתם די בטוחים שלא באמת צריך להיות שם, ומעלים אותו. ואתם פותחים עוד דלת סודית אל מה שנראה כמו הקבר האמיתי. זה פשוט חדר קטן ופשוט עם סרקופג משייש לבן מבריק עם השם מלר בכסף באותיות גמדיות. ואתם באים ככה, אנחנו רואים ככה מסתובבים, מתגודדים מסביב לסרקופג הזה. שנייה, אני אעביר לזה. אתם מתגודדים סביב הסרקופג הזה, כשאוקס פשוט ככה אומר, אתם חושבים טוב ככה בוויס אובר רק לקיירו, אמרת לא, כולם יכולים לשמוע את זה. כן, כולם קשורים אליו. כשהוא אומר, השד הגדול ששחררתם, הוא הולך לאחד הפסלים האחרים, אני לא בטוח מה עושה איתו, ואז ככה, לא, הוא ניגש מאחוריו, הוא דוחף אותו, ואז מישהו ככה זה, שעוד שפסל מתרסק, ואז פשוט וומפ, כדור של חשיכה, והגעתם. אני רק מזכיר שהקבר פתוח. כן, הקבר נפתח. כן, פתחנו את הקבר. דמת, זה נראה שונה. זה אמור להיות המרכוז. לכולם רץ כמו שצריך. כן? וואי, זה נראה נהדר. זה נפלא, כן. רק חלק, זאת אומרת, כיסיתם כמעט את כל הקומה,
אז אם אתם רוצים לעשות אחר כך ריצה מהירה למפות את הכל ולאז להתגודד מול החדר הראשי, סבבה. אני מזכיר לכם, מה ששחררתם נראה ככה. ואז אני חושב שרק קיירו בשנייה האחרונה רואה את התמונה שאוקס משדר לו, שזה פשוט מה שנראה כמו החלאה, מין צפרדע עצומה ומשוריינת עם ראש של חזיר ופה של דרקון, וזה נורי. זה נהדר, גם אם אנחנו הולכים לאיבוד במפה, אנחנו עדיין יכולים לחזור לנקודת אור שלנו. ערן, זה נראה קצת כמו סלד? זה במידה מסוימת דומה לסלד. כן, וראיתם, בתוך השוט האחרון שראינו לפני החשיכה, זה את הגמד לבוש בשריון מפואר בתוך הסרקופג הזה. נראה כאילו הוא לבוש, הוא עטוף בגלימות מפוארות, והוא מחזיק מקוש ממתכת ירקרקה ומגן פחות או מיותר מתכת, רק שנראה כאילו יש בו מלא מלא חורים. במגן? כן. ומה אתם עושים? שיר מנסה לקחת את המגן. רגע, תני לי לחקור רגע שאין פה קסם, אין פה, רגע. נראה לי שהגיוני שיהיה פה אינישטיב. גלגל למעלה בצ'אט שלנו יש את הלב. תסתכל עליו למעלה. באותו צ'אט של הקבוצה. אוקיי. כן, אבל אני צריך לשים אותו בפנים. בסדר, לא חייב כרגע. יפה, אברוס. איפה את הלף הזה? זה לא את הלף. יואל, שלחת 20 וכמה תמיד? כן, המון. 250. שמתי עד שהוא אמר לי, תעזוב אותי בשקט. יש בעיקרון את הלף שאני שמתי שם. מעל הקרקן. אוקיי, אני לא מוצא את זה. אני גם לא יודע איפה זה נשלח כאילו. אני אשלח את זה מחדש, העניין הוא שזה טוקן קטן, אז כנראה הראש לא יפריע לנו. אמרת שאתה צריך להקטין את הגודל שלו או משהו? לא, זה לא הטלב, זה לא הטלב. חסר לי מגילה באינישטיב. סליחה, אני עדיין בלפתוח דברים. עוד שנייה אני אתן לך. אני שונא שהוא לא מנגן את המוזיקה כמו שצריך. מוזיקת לחץ. מוזיקת לחץ. לא משש. למה שנהיה לחוצים מהחבר החדש של קיירו? ממש. נראה לי יש לי טיפה בעיה, כי למרחק הזה שהיא רואה, וזה אמור להיות רק 240 במפה הזו. לא, כן, 240, כן. לא 390? לא, אם כן יש שם אור. יש שם אור. סבבה. זה החדר כניסה, הוא מואר לגמרי. סדר גמור. זה הקבר האמיתי של ה... הקבר המזויף, המזויף של המזויף. הקבר בלי המומיה. לא, יש המומיה. אוקיי. אוקיי, אז חושך, מה הברוס הזה? הדבר הכי הגיוני. אני חייב לשאול שנייה. קיירו, תיאורטית. אם עכשיו אתה עושה הולד מונסטר על השד שמספק לך את הכוח שלך, מה קורה? אני לא בטוח שאני מספק לי את הכוח, אני די בטוח שהוא... My powers betrays me! אני די בטוח שהוא עבד עליי בשלב הזה. שיר די מבולבלת, כי לס יש סמל על הלשון מהעסקה שלה, ועל קיירו אין שום סמל חדש? דיספל מג'יק. אבל קיירו לא שומע את המחשבות שלי. אתה עושה דיספל מג'יק. כן. אוקיי, תטיל דיספל מג'יק. מרמה שלישית. לא, תטיל את זה מרביעית. זהו, תטיל את זה בדרגה רביעית. או גאד, אברוס, או גאד. אני חושב ש... רגע. תטיל את זה מדרגה שלישית, למה זה רשום לרביעית? זה רשום רביעית. טוב. משלישית, סורי. תקשיב. אוקיי, אז משלישית, אז תגלגל הבלתי צ'ק. כן, עידן, כתוב לך בזה של השדמונג שזה בלי קומפוננט, אז הוא לא יכול לדעת שזה אתה. I know.
רגע, זה צל, זה צל תיכף שזה קיירו הטיל. אוקיי, זה צל הטיל, אז... אני לא זוכר, רגע, השאלה, אני זוכר ששמתי לב שאתה או הוא הטלתם? אף אחד לא שם לב שאני הטלתם. אני לא חושב שמת מישהו שם לב. אין לזה קומפוננט, אתה לא יכול לשים לב. רגע, רגע, רגע. צל, כשצל מטיל דארקנס... בוא נראה, Shadow Arts cast blah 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 without providing material components. אבל לדארקנס יש verbal ו... כן, יש לו verbal. אז... אז אתה יודע מה? Perception? לא, אני חושב שזה יהיה slide of... שזה יהיה... זה verbal, זה מילים. זה סוג של... אוקיי, אני רוצה שצל יטיל stealth עם כריזמה. אני די בטוח. בונוס של סטלף, אבל קריזמה? הפרופשן שיש לך עם קריזמה. אני צריך לשלם על זה סורסרי פוינט. אולייט, let's do this. אז אני מטיל קריזמה ואנחנו נוסיף לזה את הפרופשן זה. אוקיי. אני צריך לשלם על זה סורסרי פוינט. הנה הקריזמה שלי. פרופשנסי שלי. זה 4, אז 10. אז אני חושב ש... רגע, אתה לא מומחה בזה? כאילו אקספרט? כן, אני יכול, כאילו, לא יודע, אם אתה רוצה שאני אעשה אדוונטג' אבל אני לא בטוח אם זה נכון לעשות... לא, זה לא, יש לך אקספרטיז. יש לך אקספרטיז וסטלף. אקספרטיז, נכון, אתה צודק. אז זה 8, זה 14. כן. אז... אני חושב ש... מגילה יודע את זה, אבל זהו. זאת אומרת, שמעתם מלמולים בחדר, ומי שמכיר את הלחש, מי שמתח זה בספליס שלו, יודע שזה דארקנס, אבל רק סקרול יודע מי בדיוק הטיל את זה. אוקיי. שנייה מתנתק ומתחבר. טוב, אז אני מגלגל אינטליג'נס כדי... כן, גלגל אינטליג'נס, כן. זה אביליטי צ'ק, נכון? כן, זה אביליטי צ'ק. אז בדיסאדוונטג' 7. אני ביקשתי את האביליטי צ'ק רק כדי שזה ייראה, כאילו אתה מנסה לבטל משהו חזק יותר, אבל זה עדיין עובד, זה מבטל את הדאקנס. הלחש פר רו מבטל את הדאקנס. You can see everything. שזה השד עושה איזה או משהו. זהו, אתה מתרכז בכל הראש שלך, ואז אתה מגלה שאתה שכחת איזשהו חלק בנוסחה ומשהו פה לא בסדר, ואתה מסלם את הלחש בכל מקרה, והדארקנס נעלם. מוזר. שד? כאילו, למה אתם עושה חושך? אתה עושה עוד משהו? לא. אני כאילו בוהה בשד, אני רואה שכאילו, כי אני מניח שהוא עשה את זה. בכל מקרה, אני מזכיר שכולם יודעים שאוקץ אמר, יש פה עוד שד עכשיו. כן, אז אני הנחתי שזה הוא, ולכן זה, ואני כאילו אלך, אני אלך לפה, ואסתכל על השד. בשביל למנוע כל מיני שטויות וטעויות, אפשר שנייה? מה? ברגע ששומעים את הקרח, בעצם התחלת הנישיטיב, כן. ואז אתה מטיל חושך, שזה עדיין התחלת הנישיטיב, כן. כל מסתובב עם... עם הפנים לכיוון השדים, בחושך. אוקיי. אוקיי? טוב, אז אתה רואה את היצור הזה. לא, אתה לא רואה את היצור הזה, אין לך מספיק דארק ויז'ן. אין לי דארק ויז'ן, נהיה חושך ואז נהיה אור. לא, אני מדבר על אברוס. אני רואה אותו כאילו, אבל מה עם קלוק? לא רואה אותו כאילו. בקצה הדארק וישן שלך אתה רואה שהתכלס השד הזה פשוט הפיל את הפסל על הרצפה. אוקיי. אני כאילו, ההנחה שלי גם שרואה את הדארק. אוקיי, תור קיירו. לא בטוח אפילו מה אני אומר לעשות אותו, אני זז לאיפה שקלו נמצא. מה נראה לך אתה עושה שד? משהו כזה, כן. אוקיי, אני מכוון את המטה באיום כלפי השד, ואני אומר,
אל תזוז ותסביר. ואני מכין Eldritch Blast לאם הוא זז או עושה כל דבר. חוץ מלדבר ולנסות להסביר את עצמו. אוקיי. אז תור שיר. אני מבין שכבר אתה רואה מה השיר מכינה. אוקיי. זה בגודל הנכון? אני די בטוח שזה בגודל הנכון, בוא נבדוק בסרגל. כמה זה אמור להיות? 30 רדיוס, 60 קוטר. מאה עשרים במפה הזו מצד לצד. שנייה, משהו פה לא מסתדר לי. אוקיי, זה 30 רדיוס. מי? די נראה לי... די נעלם לי זה נראה לי, אני לא יודע אם שתית לי משהו שינית את זה, אבל... כן, מחקתי זה. אה. אני חושב שזה הגודל הנכון. לא, זה הגודל הנכון. סבבה, אבל... כן, תגיד לי איפה אתה רוצה את זה. שנייה, אני אגיד לך, אני רוצה שיר רוצה להתקדם. שיר זעצה לפה, ו... היא די רוצה לתקוע אותם שם בפינה עם זה. השאלה היא... היא רוצה שהקצה של הלחש יהיה כאן. ובכניסה אליהם. כאילו, אתה מבין? שהאזור הבטוח היחיד יהיה פה, כאילו, הפינה הזו. הבנת? אוקיי. לא, יותר, לא, לא המרכז. הקצה פה. הקצה של העיגול פה. אה. ופה. זאת אומרת, ככה? יותר, רק תמשוך את זה יותר לכיוון הזה. משהו כזה. זה תופס את... זה הסיבה שרציתי לעשות, כי אני יכול בקלות להעביר עיגול שאני מצייר. כן, אז תצייר אותו בגודל נכון. הייתי בטוח שציירתי אותו בנכון. זה תופס את עוקץ בפנים. כן, לא, בגלל זה המיקום הזה לא טוב לי, ורגע, אני מקווה שזה הנכון. כן, זה אותו אחד. זה נראה לי נכון. שנייה. כן, זה הגודל הנכון. הכוונה הייתה להטיל אותו כאן. אני רוצה שפה המרכז. אוקיי. אז שיר פשוט מטילה את זה בתור אקשן, ובתור בונוס אקשן... זה סיקנינג רדיאנס. כן, סיקנינג רדיאנס, אני שנייה אשלח את הרחש. בתור בונוס אקשן היא תגיד, מיסטי, על הגדול, אני צריכה את הראש שלו. וכן, אני יודע שהיא תחטוף את הנזק. בוא נגלגל האינישיטיב. אוקיי. אינישיטיב. רגע, שיר מופיע פעמיים. מיסטי צריכה להיות... מה הדקסטרטי של שיר? שיר, רגע. נראה לי פשוט יהיה מיד אחריך. סבבה, מיד אחריי, ואני אשלח את הלחשים לה... כן. אז תמשיך. נכון, אמרת מיסטי. זה, לא, אני רוצה לא את הזה, אני רוצה את הדיספליי. ומיסטי, נגלגל, אז זה תורה של מיסטי עכשיו? או שכאילו, כן. אז תשאיר אותו, זה תשאיר תלך, תסעוף לכאן מעל ה... פסל, אם... וזהו, ומיסטי. בית! קור מיסטי! נייס! זה בית, שנייה. מה ההגדרה בדיוק של ה-Hound of Hill-Omen? למה הכוונה? מה הוא בדיוק? It's a medium? Medium dire werewolf? כן, הוא medium dire wolf. Dire wolf? הוא monstrosity. הוא monstrosity? monstrosity, יש לו temporary hit point בחצי מהסורסר לבל שלי. אבל הוא עצמו, זאת אומרת, הוא נוצר על ידי קסם, אבל הוא עצמו לא קסום. לא כתוב בשום מקום שהוא קסום. פעולת ה... זה magically summon, הוא כן קסום. הוא זומן בצורה... אבל הוא עצמו לא קסום. כן. לא, הוא לא. אז את יכולה לראות שהוא נותן סלטת ביס ברגל של השד הזה, ולא חודר כל כך עמוק. בסדר. זה אמור להיות... דרך אגב, הנזק המינימלי הוא יוצא פה 20... כן, זה יצא להיות מעל, סתם חישבתי משהו אחר. DC 13 strength? כן, DC strength check.
סטרנג סייב. הוא הצליח. וואו, זה גלגול גרוע. אז עבר אותו, ושיר כמובן אומרת בקול בראש שלה, המגן שלי, משדרת לכולם. לקחת אותו, הוא שלי. חוץ מלקיירו, אתה צריכה לצעוק את זה. בסדר, כל כך תודיע לו בזמן. כשקיירו ככה אומר לו ככה, מה אתה מתכוון, מה אתה הולך לעשות, אז פשוט השד ככה מסתכל עליך ואומר, אבל כמובן, להרוג את כולכם. ואז הוא פשוט ככה מצביע לכיוונך, ו... you are engulfed in darkness. אוקיי, זה אלדריץ' בלס. קיירו, engulfed in darkness. כן, הוא לא יודע שזה בכך לא יעבוד עליו. והוא מצפה לחסום את האנשים פה. מעולה, אז הוא מקבל שני אדריץ' בלס. אגב, הוא רואה אותי בדארקנס או שהוא לא רואה אותי בדארקנס? אתה יודע שהוא דימון, לא דביל. זה לא ביתרון. זה לא ביתרון. זה לא ביתרון. טוב, בסדר. יאללה. זה פוגע באחד הקסקסים שלו וניתז משם. בינתיים הוא ממשיך... לכיוון הזה. קונסייב בחיסרון? כן. למה בחיסרון? מיסטי. נכון. האונד הפילומן. תגיד לה, האונד הפילומן יש את הקו אופורטוניטי? 20. כן, כן, צריך להיות לו. הוא תוך משתמש בסטטיסטיקות של... אז 20 לא קרה כלום, כן. סתם גלגלתי את זה. נכון, זה כלום? נכון, זה כלום. ותן את הבית, גם, לא מצליח לנגוס בו. אגב, שלפני שאני אשכח, מיסטי כן צריכה לחטוף את ה-18. למה אני מצליח מטומטם? הוא צריך לעשות משהו אחר. אבל אני אעשה את זה בתור הבא. אם יהיה לו תור הבא. כי זה התור שלו, למיטב ידיעתי, אין לו שום דבר מעניין אחר לעשות. אוקיי. He can die. הגוש השני גם יעשה... קון סייב 24 ו... טוב, הוא לא יכול להימנע מלעבור ליד מיסטי, אז... כן, גם נכון. הוא פשוט בא ונעמד פה מתחת לשיר ליד הפסל הזה. תראה, תגני על הפסל. טורצל. ואני חושב שאפשר לחשוף לכם את היצור החמוד הזה. ושיר מסוגלת לשים לב שהיצור הזה מסריח כמו הגיהנום. איך היא מכירה את הריח של הגיהנום? אני לא יודע, אבל סבבה. זה הדבר שהכי קרוב. Very smelly guy. ככה. האם סקרול רואה את הסרקופג? עם הגב אליו, אבל עקרונית כן. אם אני אבחר לעשות בתור האקשן שלי remove all hand bones from the sarcophag. הגופה שאתה רואה לפניך היא לא שלד, היא נראית כמו מומיה. צדקנו. זאת אומרת, אם אתה רוצה את היד שלו, זה פשוט עם הפגיון שלך לחתוך את העצם, את היד איפשהו ופשוט לשלוף את הגוש אחד. אתה לא צריך לסוף עצמות. Is it something I can do in one action? בוא תיתן לי התקפה עם הנשק שאתה משתמש בו, אני מניח ששום דבר חוץ מ... Can I do it stealthily without scroll noticing? אני אתן לך slight of hand check מול ה-passive perception שלו, שזה יהיה מעניין. אני לא יודע מה ה-passive perception שלך, ברו. כתוב. 16. או, שכחתי שלך בונוס מטורף לסלייד אוף הנד. יפ, you said it. ויש אדוונטג' אקטיב. אז יש לך מה?
advantage שאני באקטיב עליו. מה זאת אומרת? שאני עושה סרט... לא, זה המגן מוסיף לו advantage תמיד. advantage. יש לך 16. זה advantage, נכון, אז בגלל זה יש לך בונוס עוד יותר גבוה לפרספשן. אוקיי, אז גלגל תקפה עם הפגיון שלך. אוקיי. ביתרון כי הוא שוכב? לא, אבל אם אתה פוגע שני לכם... רגע, תיאורטית... זה ביתרון כי הוא עובר עליי. רגע, מה? יש לי סניק אטק, יזכור לו בין לידו. אני התכוונתי איתך סניק אטק בכל מקרה, כי כן הוא שוכב, אבל פשוט תגלגל התקפה. סבבה, אז הנה. גלגל את הסניק אטק שלך. סניק אטק. כן, בסדר, אתה יכול ככה פשוט ככה לדחוף את הסכין פנימה, שינק אחד, ואתה... בסוף הפעולה שלך פשוט קצת, יש עדיין קצת התנגדות של גידים, אבל ויש לך את ה... יש לך יד אחת ב... סליחה. רק יד אחת? כן. יש לי שתי התקפות? Is it an option? לא, זה פעולה נפרדת. זה לא הייתה... טכנית לא attack action. Can I do it as a bonus action? He's a monk. למה? בסדר. כן, למה לא? אוקיי, אז בונוס אקשן... אבל בוא נגיד של זה, חשניה, לפני שאתה ממשיך לזה סקרול ישים לב. אז לא, אז אני לא עושה את זה. If I think that he might לשים לב, אני לא עושה את זה. אוקיי, אז זה היה האקשן שלי. ומה שאני אעשה ב... movement the bonus section שלי זה אני אבחר לרוץ לתוך החשיכה ולצעוק לסקרול סקרול קדימה בוא ו ו אני כבר יודע מה אתה הכנס אותו רבה yes it is true רגע אף אחד לא לקח את המגן עדיין או את ה... את ה... את המקוש. זה נכון. אוקיי. אבל אני כן אבוא לפה. אוקיי. ואני אשתמש ב... אתה מרגיש את הסירחון הזה. אני... הוא רואה אותו. משתמש... משתמש בקי פוינט בשביל... זה. זהו, פשן דפנס. כבר? נכון, לא עשית את הבונוס אקשן. אוקיי. דרך אגב, רול 20 יוסיפו אפשרות של custom token markers, אבל לא היה לי כוח להמציא אחד, אז אם אתם רוצים להמציא אחד, להמציא סט של טוקנים שיהיה משמעותי יותר, תרגיש חופשי. רק דבר אחד בבקשה, אני רוצה לצעוק בבקשה לקיירו, את השד שלך, תחזיק אותו. אני יודע, אני יודע. זה מה שאני אנסה. אוקיי, אז תור סקרול. כולם ברחו מהחדר, הכניסה היחידה שאתה רואה חסומה על ידי קיר של חושך. אוקיי, סקרול פותח את המקור, אתם שומעים את המקול, כל זקן של בן אדם ממש זקן, אומר, אני מגיע, אני מגיע. ואז הוא מסתובב לכיוון המומיה, ואז אתה שומע קול של שוטר כזה מיד, סטיי פוט! הוא לוקח, הוא מרים את המגן, את הפייק, וזה בערך כל התור שלו. את הפיק. אוקיי. אברוס? יורן דאגנס. סקרול לא זז? סקרול לא רואה כלום. בשבילו זה חושך, הוא מחכה. כן, דרך אגב, משהו ששיר אומרת להם במוח וזורקת בכל... בלי הפסקה. הוא כותב את זה. אוקיי. כל מי שיצא החוצה יכול לראות את הפשוט את ה... מין כיפה ירוקה, חצי שקופה, מכסה כמעט רוב החדר. אגב, יואל,
אוקץ יכול להגיד לך לאן לפנות, כי הוא יש לו קשר טלפתי איתך והוא רואה מעבר לחשיכה. הוא רואה, אני לא. אבל הוא יוצא איתך קשר טלפתי. בסדר, בסדר, אבל אני לא יכול לראות דרכו. נכון. לא, הוא שאומר שיכול להגיד לך לאן ללכת. כן, הוא אומר שמאלה ימינה. סקולו פשוט לוקח את הפייק, פיק, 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 במגן, אומר לו סטי, ותכלס במחשבה של סקול זה, אני לוקח לו את הנשקים שאם הוא יקום לא יהיה לו. אבל הוא לא יתקדם כרגע, הוא חכה את ה... אוקיי, אברוס. אברוס, בונוס אקשן. עוד? לא. וגד... עוד דיספל, כן, עוד דיספל. סל, האפלה הזאת. אוף, יופי, לא לשלי. לא, לא לשלך, האפלה שמציקה לי. אוקיי, go for it. עשית משהו? כמה שלוש. אז אתה מטיל ככה דיספל מג'יק ואז האפלה מתפוגגת, והדבר שאתה רואה דרך הקיר החצי שקוף זה שד גדול ועצבני על זה שהרס לו את החשיכה. תתמודד. הנוצות של סקול מתנפחות כזה שהוא רואה עכשיו קשה. כן, אתה רואה גוש ענק ושרירי עומד מול צל ושיר. אתם שומעים גם מהראש של שיר, הראשים שייכים לי. אוקיי. קיירו. והמכה האחרונה לי. וטוב, אני מסתכל עליו, על השד הזה בכעס, שד שעז לנסות ולרמות אותי, ואני מטיל עליו hold monster למונסטר המרושע הזה. אוקיי. wisdom saving throw. רגע, על איזה מהם? על זה. Wisdom saving throw. אוקיי. האם זה... או, וואו! אני רואה 20! איזה מפחיד! הללויה. וואו, פלוס 7. זה מחזיק דקה, נכון? נכון. אבל יש אפשרות להגדיל בשקל 90. דרך אגב, תעשה כבר טיימר שאחרי התום של 98. כן, קיירו, get out of the way. כן, טוב, אני מטיל את זה. רגע, איזה עוד טיימר? לא, אני צוחק, של 10 דקות לסיקנינג רדיאנס. לא. רגע, זה סיקנינג רדיאנס, אז אני לא נכנס לדבר הזה. רגע. למה אינטרן? למה זה פתאום ממש איתי? אין לי מושג. כי הפעלנו Advanced Fog of War. לא, אם יהיה למישהו בעיות קשות עם זה שיודע. אוקיי, בינתיים אני עוד מסתדר, נראה איך יהיה. בכל מקרה אני עושה את זה, אני אומר, התעסקת עם הטיפלינג הלא נכון, ואני מפנה את הדרך לאחרים. שנייה, כשאתה אומר paralyzed, paralyzed, incapacitated, can't move or speak, אוקיי. כן, זה גם הורס ריכוז. אוקיי. כן. שיר, תגלגל לי בבקשה. קונסייב. או, לפחות משהו שטובה. קאמן. לא לפגוד בי. You are poisoned. הסירחון מחליא אותך. כן, אבל... את לא סמי פלדין כזה, אני בסדר? לא, לא, לא תגיד אני בסדר, היא פשוט יצעק סקרול, אני חייבת את העזרה שלך. אתה יודע מה היא תחליט לעשות? היא תחליט לרקוד. היא תחליט לפרוס כנפיים ולהצמנה בקרח. בתור בונוס אקשן. אוקיי. אתה פרוטקטור, לא? כן. אז עכשיו אמרת לשני דימנס. היי, אני סלסטריאל. לא, לא ארץ הוא פדר, את הלחש השני. אוקיי. ומרמה רביעית ארמור פאגטיס, שזה 20 טמפוררי. בוא נסמן את זה. אמרנו מסמנים את זה במגדל, נכון? כן.
והיא תחליט ברוב חוכמתה לעוף מעל מעל השד שחוסם לה את הדרך ולעמוד פה. פה זה? כאן, אתם רואים, לא? אתה תצא, הוא יקרא לך את הצורה, אתה מודע לזה, נכון? הוא יחטוף 20 נזק אם הוא תוקף אותי. אוקיי. מתוך 300. אוקיי, מיסטי? זה היה פה. אקשן, בונוס אקשן, מיסטי עושה את הדבר היחיד שמיסטי מסוגלת לעשות. שנייה, קונסייב. למה את נכשלת בזה כל הזמן? אז כמה נזק והיא זוכרת? אוקיי, הפעם זה פעם שנייה, אתה רואה, סימנתי עליה. היא... כן, אז היא מתה מזה. כן. תזמן מאחד אחר בזה. לא, אבל השתמשתי בבונוס אקשן בתור שלי. אז תודה רבה. כן, אז אין מיסטי. אפשר לעשות. אוקיי. אופל עליי. הוא עושה wisdom save בסוף התור שלו. אבל קונסייב בהתחלה. בסדר, הוא יעשה קונסייב בהתחלה. סייב, קונסטיטושן. 22. וויזדום סייב. 21. הוא עדיין פרלייז? לא, אבל זה הסוף התור שלו. הוא... לפחות אתה רואים את המלאך כל התור שלו, הוא כזה ככה נאבק בלחש ו... ולא, לא, הוא פשוט המשיך, הוא לא אגיד כלום דור. והיצור הזה יעשה ככה. הוא ניגש לפסל, פשוט ככה חובד בפסל, כאילו מעל צל. רגע, הוא מתרחק ממני. רגע, אם הוא מתרחק ממני, לא, הוא לא מתרחק. שנייה, נכון, הוא צריך גם לעשות קונסייב. לא סתם הנחתי את זה שם. 15? איזה יופי, חוטף. זה כן, הנה. 21 רדיאנט. 21 רדיאנט. ואקזוסט של רמה אחת. שזה, תזכיר לנו? איפה סימנו אקזוסטשן? בסקיילס אני מאמין, לא? רמה אחת לשנייה אגיד לכם. אז הוא לא יעשה את מה שרציתי שהוא יעשה. דיסאדוונטג' לצ'קס. כן. איך סימנתי אקזוסטשן? זה לא סקס. נראה לי בראשים, באחד הראשים עם מסכה. אני חושב. לא נראה לי. מסכת כזה. אז הוא מרביץ לפסל. האם יש לו ריץ'? האם יש לו ריץ'? כן, לדבר הזה יש ריץ'. לא, לא. לא? לא. אבל מי שבולס, שישים את עצמו במיוט. אז הוא צריך להתרחק ממני, לא? לא, הוא מרביץ לפסל שאתה עומד לידו. אוקיי. והוא מרטש אותו ונושך אותו. איפה המולטי אטאק שלי? אין לך סנטינל? אין מה? סנטינל. אין סנטינל. אין סנטינל. הוא פוגע חזק? אבוס, אני חושב שהם לא שייכים למימד הזה. צל. אוקיי. Let's try this. אני רואה אותך, את הבנק שלך כזה. אז ככה. שנייה. כן, אתה פוגע. אוקיי, אז יש לי גם סניק אטאק. כן. זה. ויש לי גם את זה. סטאנינג סטרייק. סטאנינג סטרייק.
קונסטיטושן לא יעבוד אצלהם. כן, זה לא יעבוד מולו. לא עובד. מה אתה רוצה, שאני אביא להם סטרנגף? תוריד להם את הקריזמה. טוב, בסדר, בוא ניתן לו אלארם סטרייק. רואה אותך שובט ליד על הפלט. לא, אין לך, יש ביין. שנייה. כן, ביין זה קצת יעזור לנו. בעוד הפגיון חדר, אתה רוצה לב שה... אלפים של קסומים. אלפים של קסומים, נכון. אוקיי, אז גם מכות ככה... והם עושים יותר נזק מהפגיון, אז אמרתי טוב. אוקיי. רגע, הפדיון הוא לא מונק ופן, הוא לא גם משתמש בקוביה של המונק? אבל זה לא, אבל אם זה לא נשק קסום... יש לי פלוס אחד. ואתה בורח ממנו, אז הוא עושה לך attack of opportunity. לא, I blink out. You blink out. No attacks of opportunity against me, mister. Fine. סקול. סקול זז קדימה. עד שהוא ירד שניהם. רגע, עושה לודינג, אוקיי, וואו. לוקח לו כמה שניות לעשות לודינג לדבר הזה. אחד מסתכל על השני ואומר, I don't like you, I bane you. קריזמה, לא? בין זה רק, זה לא מוסיף DC, זה רק מוסיף יצורים. און, מדלל את הדבר. מוסיף יצורים, מוסיף מטרות. כן. אוקיי, בין בלבל עוצמה ראשונה. בין דם. אני מניח על שניהם. כן. אוקיי. אולי רוצה להוסיף את שיר. בוא נראה את הפלוסים שלהם בקריזמה, צ'קס. לא בדקנו אינטליג'נס. 18. איפה הסינפטיק סטטוס? אוקיי, זה... my action, my bonus action, זהו, הוא צועק עליהם. Go away! מה אברוס עושה to make them go away? בנשמן זה בטווח על ה... יצור השרי. Charisma saving throw or be banished. אם הוא אוטו בנה, הוא לא צריך. 16. הוא הצליח. וואו. זהו, פלוס אחד. אותו אנחנו יכולים. לא, אני לא בטוח מה לעשות נגדם. שתי גלגולים. סינפטיק סטטיס. פיירבולטו. אין לי סינפטיק סטטיק. למה? אבל יש להם אדוונטג' על כל גלגול. ופיירבול זה לא טוב, הם בטח חסינים לשום משהו. כאילו או אימיון או רזיסטנט. טוב, בוא נקונסנטרייט פייר לדעתי פשוט. אני חושב שמה שאני אעשה, אני פשוט אטיל וול אוף לייט. כן, אני לא... שירה טובה. אוקיי, איפה אתה רוצה את ה-Wall of Light שלך? אני חושב שאני אשים אותו ככה, משהו כזה. אוקיי, שנייה, אני יכול לעשות... Wall of Light חייב להיות קו ישר? לא, הוא חייב להיות קו ישר, אבל הוא יכול גם להיות אופקי אם אתה רוצה. זה מה שמיוחד ב-Wall of Light. הוא לא חייב להיות קיר. כן. אז אני אעשה אותו ככה. The wall is a wall up to 60 feet long. We need to build a wall. Any orientation you choose. זה החלק החשוב. כן. כן. האם אתה יכול להרחיק אותה מאחד הפסלים? רגע, אז תסמן לי איך אתה רוצה את זה? זהו. אז זהו, אני חשבתי לעשות משהו כזה. צייר מלבן. ואז הכיוון שלו יהיה לכאן. צייר מלבן של 10 פיט על 60 פיט. אוקיי, חכה רגע. ואז תשימו אותו. אוקיי. הוא יכול להישבר? לא. לא, הוא עושה רצפה. wall of light בצורת רצפה. ואז כל מי שעומד עליו חוטף את הנזק. אוקיי. הוא יכול לעשות את זה בגובה 5 פיט אם הוא רוצה. 10 פיט על כמה? על 60. שישים. וואו, זה הרבה.
כן, אבל זה חייב להיות קו ישר, הוול הזה. כן, אני אפילו לא בטוח אם... הוא גם באובי 5 פיט. כן. זה הוול שאתה יכול למקם איפה שאתה רוצה. אוקיי, קול, מעולה. אז יש לי וול... אמרת ככה? בוא רגע, אני מחק את הוול הזה. כן, משהו כזה. שאלה, אם אני אומר שהכיוון של הוול הזה יהיה לכאן, אז כולנו בעצם נפגע ממנו, נכון? אם אתה רוצה לתפוס את שניהם, אתה יכול לעשות ככה ולחסוך את זה משיר. אתה יכול גם בקו כזה אם אתה רוצה. העניין שאני לא רוצה לפגוע בשיר. אתה יכול לשים אותו ככה ושיפנה לכיוון למעלה. הבעיה שאני לא רוצה לפגוע בשיר. הבעיה היא ששיר כאן כדי שיהיה להם קשה להגיע לפסל. אתה יכול לשים אותו פשוט בקו ישר מכאן לכאן. זהו, אני בכל מקרה, רוצה שהוא יהיה על המשפצות כמו שצריך, אז אם אתה רוצה, אתה יכול לשים אותו ישר, ככה. ימינה, שלא יהיה על שיר, ואז זה גם הבעיה, אם אני שם אותו כאן ישר, ואני אומר לו שהכיוון שלו יהיה למעלה, צפונה. השאלה היא, האם זה עדיין נפגע בשניהם? ואם כן... רגע, ככה או משהו אחר? החוק אומר שחלק מהאויב צריך להיות בתוך האזור. אוקיי, מעולה. אבל בגלל מגבולות המקום אתה מאבד 10 פיט של קיר. הבנתי, בסדר. אבל ככה אתה לא מגן על שום פסל, כי הם פשוט יעברו ויצאו מזה. שמע, הם בכל מקרה יכולים לעבור אותו. השאלה היא האם הם... אתה יכול לעשות את הדבר הבא. אתה יכול לשים את זה כאן עם הפנים לשם. אתה מגן על אחד הפסלים, ואתה דופק אותם ומגן על זה. אני לא מגן על פסל, הם יכולים פשוט לעבור אותו, לא פיזי. כן, הוא לא מפריע להם לעבור. מה? אבל הם חוטפים נזק. לא, הם לא חוטפים נזק כשהם עוברים אותו, אבל מה שהוא אולי יכול לעשות, הוא אולי יכול לעבר אותם. כן. When the wall appears, each creature in its area must make a constitution saving throw. לא, אבל אל תשכח גם אם מסיימים אותו, הם חוטפים. כן. הסיבה שאני מזיז את הדמות שלי זה למחוק דברים שעשיתי. אוקיי. פה אתה יכול גם, הוא יהיה יותר קצר. כן? כן, a creature and stand in the wall area. אוקיי, סבבה, אז כן, אשים אותו לאורך ככה. ככה כאילו. אוקיי. כן. הוא יותר קצר עכשיו. כן. אתה לא רוצה שזה יפגע גם בשני, או שאתה רוצה שזה יחסום לכדור? אני רוצה שזה גם יחסום את הדרך, וככה זה גם יפגע בכל אלה למעשה. זה יכול לסנבר אותו, וזה יפגע גם בשניהם, אם הם יתעוררו. אוקיי, ככה? כן. בסדר. כמו שזה עכשיו. והכיוון שלו הוא לכאן. אז עכשיו? מה זה משנה הכיוון שלו? הכיוון שלו... זה לא, כאילו, איזה, איפה זה... לא, זה ככה... הכיוון שלו הוא למעלה. אין לו כיוון באמת. אם כבר הכיוון שלו למעלה, אבל זה לא רואה איך זה משנה. אוקיי. אוקיי. אז הבחור שם חוטף את המכה הראשונה. זה קונסייב. שניהם צריכים לזרוק קונסייב. 22. השני לא נמצא בשטח של הקיר. הבנתי. אז הוא יכול לעשות משהו אחר? סבבה, זה האקשן שלי כרגע, אני רוצה לבדוק משהו. השאלה האם אני יכול לתקוף עם הקיר כאילו כבר... רגע, הוא חוטף חצי and not blinded. אוקיי. סבבה, זה התור שלי. שיר. שיר משתמש בבונוס אקשן כדי למלות את הסורסריש פוינט שלה? סורסריש. אגב, רק זה... זה רדיאנט דמג', אני רק מדגיש אולי זה חשוב. כן. ו... אני מחליטה למרות הדיסאדוונטג' לשלוח אלדריץ' בלאסט על היצור הקטן שמתחתיה. קטן. קטן. שנייה, אני צריך לבדוק משהו לגבי... האמת, לא אלדריץ' בלאסט? דודה. לא. כן, אבל הוא יעוף, אבל אז הוא יעוף חזר מחוץ לקיר. אבל הוא גם יתחיל להתרחק מהפסל שאנחנו לא רוצים שישבור. טוב, נו. בום בום בום. כן, מה אתה עושה? אז דיס... אדוונטג'. תגיד לי שאחד פגע. זה דיס אדוונטג', לא, אף אחד לא פגע. אוקיי.
לפחות אחד רציתי. פתר, רואים זה מזווית, רואים זה מזווית ראייה של שיר שככה מסתכלת על השד הגדול ופשוט התמונה שלו ככה שוחה בתוך עצמה כזה, שלוש תמונות ומכוונת על אחד ופשוט מחתיה אותו לגמרי. ערן, שאלה זריזה. כן. הם הצליחו לעשות כל הדרך הזאת כשהם בתוך הרפטרי? איזה רפטרי? זה לא רפטרי? זה לא רפטרי. אוקיי, לא משנה. אוקיי, זהו, אז תור בחוץ שלנו פה, הוא יעשה את הקון סייב שלו. בלי שום בעיה. ותזכיר לי, סיקנינג רדיאנס זה דרגה 4. אז דבר ראשון, הוא הולך, מתכופף מתחת לשיר והולך לכאן. והוא הסתכל על הכיפה הירוקה והדוחה שלך ועשה מין כזה, ובוא נראה אם הוא יצליח. שעובר דרך ה-Wall of Light, הוא לא יכול לתקן את זה? לא, זה רק שהוא מסיים על זה. אז הוא צריך להוציא 14. הוא הוציא 14. פוף. ו... אני לא רואה את זה, אז אני לא יכול להרסות לך. וזה התורו. הוא לא רוצה לעמוד איפה שבהיר מדי, אז הוא ילך לכאן, והמשיך לרטש את הפסל. כן, מה? בבקשה, אל תמחוק את הלחש, אני גם ככה אטיל אותו בתור הבא שלי, תשים אותו בצד, את העיגול, עד שיצרתי. פיין. אבל אני לא יכול לשלוט בו עכשיו, לא משנה. אז הוא עשה הרבה נזק לפסל. 23, 36, סבבה. למען זה כבר אמור לעבוד קודם, אז זה בסדר. ברגע שהוא מרתש את הפסל פעם נוספת, אתם רואים יצור נוסף, פשוט ככה... בוקע ממנו, פורס כנפיים ומופיע לפניכם מין מין אטלף גדול ומכוער. ערן, תוריד את האקזוסט שלנו, הוא רק בזמן שהלחש פעיל. נכון. ואני אוסיף את היצור הזה לאינישיטיב. הוא אחרי צל. אתה רוצה? אתה במיוט. ורוק, ורוק, אוקיי. It's a rock. It's a rock. ככה. אני מאחורי סקול. אני רוצה את הידיים האחרות. את היד האחרת. את היד האחרת. להטיל סלייט אוף הנד? כן. כולם נלחמים וזה, בקרב על חיינו נגד שדים. תתקיף את הפיגיון. הוא עושה את הדבר החשוב. בעבר הבא, זה הדבר החשוב פה, חבר'ה. I believe I have the second hand. כן. אוקיי. אני רוצה בבקשה... גלגל את הסניק הטק שלך, אם בא לך. אם אתה לא חייב. המינימום זה 17 עם הסניק הטק. זהו, אני כאילו... לא, נכון, זה... אני יודע מה הנזק עשיתי קודם, אני לא צריך. נכון, זה 11. אוקיי. אוקיי. מה שהייתי רוצה לעשות זה את הדבר הבא. זה היה התקפה אחת. מבין שתי התקפות פלוס בונוס אקשן. הנה הדברים שאני רוצה לעשות, תגיד לי מה מזה אני מספיק, אם אני אספיק את הכל אני מאושר. אוקיי. לפי סדר חשיבות. כן. לקחת את היד. אקשן. לשפוך את העצמות שאספתי מהקבר הקודם במקום הידיים שיש פה כרגע. אתה לא יכול לעשות את זה בלי לשפוך את כל התיק שלך או להשקיע בזה עוד פעולה. למרות שהם היו ארוזים בתוך חתיכת בד. זה עדיין התעסקות עם התיק שלך. זה או לשפוך את כל התיק. אוקיי, אז בוא נקרא לזה עוד אקשן אחר כך.
אוקיי. הייתי רוצה להרים את המגן שנמצא בפנים. סקרול לקח אותו? לא להשתמש בו כמגן. מה? סקרול לקח אותו? לא, יש... נכון. סקרול לקח את המקוש. ואת המגן. ואת המגן? אה, מצוין, זה חוסך לי את זה. אוקיי. אז... אז... אין לי עוד מה לעשות כרגע. טוב. כן, לא, כרגע אין לי עוד מה לעשות. רגע, אם עשיתי התקפה, אתה תקבל זריקת פיגיון או משהו? או מובמנט ואטאק? סקנד אטאק כאילו? אתה יכול לעשות פיגיון, בתור בונוס אקשן, אין שום בעיה. בקרות אתה לא אמור, אבל אני אפשר את זה, כן. אוקיי, סימפל, סימפל דאגר על היצור הזה. אם אני צריך לזוז לפה, אז אני אזוז לפה. על הטלף הגדול, אוקיי. גלגל התקפה. הדגל שלך הוא פלוס 1, או זה בזבוז... זהו, אתה זורק את הדגל הרגיל או את הדגל של אזרוק? ברור שאני לא זורק דגל קסום. הוא אמר סימפל דאגר. סימפל דאגר. It's a waste of action. אין לי את האקשן הזה כרגע בכל מקרה, כן? אין לי עוד מה לעשות איתו כרגע. זרוק. רגע, יש לי שאלה. מה לגבי לפתוח את הבור? האם לפתוח את הבור... זה פעולה. אקשן, כאילו, בעוד שזה נכון, כל התור הזה הוא לא מתנהל לגמרי, אני אקבל מה שתחליט, כן? אבל התור הזה, כביכול השתמשתי בהתקפה אחת מתוך שתיים כדי לעשות... לא, התשתמשת בפעולה כדי לשחרר את היד, שזה משהו קצת יותר מסובך משהו פשוט לדקור, אני פשוט השתמשתי בהתקפה שלך כדי לראות האם גלגלת כל כך גרוע כדי שזה ייקח עוד דור או לא. כן, ערן, הצעה? כן. סלייט אוף הנד גם משמש להחלפה בין דברים כמו מישהו, להחליף למישהו תיק שלו בתיק אחר. אם הוא מכין זה מראש והוא עושה זה בשנייה, עדיין אנחנו מדברים על דברים של כמה שניות. היות וזה היה התוכנית מלכתחילה, הייתי אומר שכן הכנתי את זה מראש, אבל זאת החלטה שלך. לא, אני חושב שזה ככה עוד אקשן. אוקיי, בסדר גמור. אז כן, אני אזרוק דאגר כביכול חסר משמעות. בוא נראה אם גם היצור הזה מוגן מקסם. שנייה, אני רציתי באמת להוסיף, כי זה רלוונטי, קלו שייך לאברוס. נשים אותו אחרי אברוס. ועוקץ שייך לקיירו, נשים אותו אחרי קיירו. ופול שייך לסקול, נשים אותו אחרי סקול. אלו היחידים שפה כרגע, נכון? אוקיי, כי זה מתחיל להיות רלוונטי. אוקיי, נזרק את הפגיון. אתה יודע מה, אני רוצה לבקש את הדבר הבא, במקום זה. האם אני יכול לוותר, שאלה, על הבונוס אקשן שלי עכשיו, ועל כל התור הבא שלי, כדי, בהנחה וזה מה שאני אחליט לעשות בתור הבא, גם לעשות את, לשים את הידיים האחרות וגם לפתוח את הבור? מתחיל את הפעולה עכשיו, מסיים אותה מי יודע מתי. בסדר, בסדר. אוקיי, אז זה מה שאני אעשה, ואני... בסוף התור הבא שלך זה מה שיהיה. אבל... פה, בסדר גמור. אוקיי. היצור הזה מתרומם לאוויר, מנפנף הכנפיים שלו, והוא יעוף לכאן, אני חושב. קיירו ישלח לייזרים מגניבים מתי שירצה, אל תדאג. הוא לא יכול לעבור אבל דרך הדלת כי הוא גדול מדי. זה קיר. כן, הוא פחות בא לפה, מרחף מעל השד השני, ופשוט, אני לא אעשה את זה כי זה לא טוב למיקרופונים, פשוט פותח את הפה שלו ומשחרר צעקה מחרידה. אני רוצה ששיר, עוקץ, קיירו, קלו, סקרול ואברוס יגלגלו... קונסטיטושן סייב. כמה? קונסטיטושן סייב. ה-DC הוא 14. נתקע לי כל הזה. כן, היום זה די תקוע, כל הדבר הזה. שאני אבטל את הפוג אוף וור? נראה לי שכן. כן. לא, הנה, שלח. הוא פשוט איתי, כבד לו כל העסק.
גם לשלם משום מה, למרות שהם עכשיו שלי. לא מצליח את זה בן. כלום מצליח את זה, זה הצלחה גדולה. שלי סבבה לגמרי, כולכם חלשים. רק את קייר עוד לא ראיתי. אני משתמש בשרת מהעבודה. אוקץ עוד לא גלגל? כן, כן. וזהו. טוב, אני מבין שזה איתי. אוקיי. אוקץ is stunned. קרול is stunned. ואברוס is stunned. How long is it? עד סוף התור הבא שלו. הסטאנינג סטרייק שלך ב-AOE. והוא עף לו לפה. רגע, אני חושב שיש לי קונסטיטושן אדוונטג'. לא, זה בשביל קונסנטריישן. טוב, סקרול. סקרול היא סטאנד. סקרול היא סטאנד. אבל לפול, מה קורה איתו? פול עושה משהו? לא, פול לא עושה שום דבר. פול נשאר בפינה ועושה קולות של שטיח. מה קורה לבליידסונג when you are stunned? You are incapacitated. אבל הריקוד הוא בלב שלו. אני די בטוח שהוא נגמר אם אתה incapacitated, לא? בליידסונג. You are incapacitated, כן. אז אין בליידסונג. קלו שורד. קלו יגלגל קון סייב. על מה? עוד פעם? על הריח הנוראי הזה. הוא יהיה אוף אפקט לדזיז. דרך אגב, ערן. כן. שמת לי טיימר לדקה של הרעל? או שעדיין לא? לא, הרעל נגמר עכשיו. קלו מורעל. קלו מורעל. וזהו. אני מניח, אם הוא יתרחק לפה, אם הוא יתרחק, אכפת לך אם הוא יתרחק לפה. לאן? קצת יותר רחוק מה... תזיז? אני מנסה, זה פשוט תקוע לי. כן, כי יש שם קיר. אוקיי, כאן. כאן, אוקיי. יתרחק קצת בעצם. טור קיירו, ועוקץ. והמצלמה של עידן נדפקה. אוקיי, מה שאני עושה, אני פשוט עושה עוד מתקפה עם הקיר, כי לפעמים אין מה לעשות, צריך ללכת ראש בקיר. איך אתה רוצה שאני אקצר אותו? הוא צריך לאבד 10 פיט, איך אתה רוצה שאני אקצר אותו? מלמעלה, מצפונה, כאילו. ייפ. הוא מאבד 10 פיט על כל התקפה. את מי אתה תוקף? טוב, הוא תוקף את הצפרדיה, שנראה את הצורה. זה 23 to hit. חכה רגע אחד, אני צריך נראה לי לערוך את זה. עם 18 radiant damage, אז כן. אוקיי, פוגע. פשוט קרן לבנה צהובה יוצאת מהרצפה, ופשוט ככה חורקת בו חריטה. אוקיי, מגניב. ולצערי זה התור שלי, כי זה רק מה שיש לי לעשות. אוקיי, אתה עושה משהו? או סטאנט. נכון. שיר. אני רק אבדי שזה הגודל הנכון. כן. לא, הוא גדול מדי. הוא גדול מדי? אתה בטוח? זה הגודל הנכון. סבבה. תקצר באחד. אני לא באמת יכול לשנות את הגודל, אז תצמיד אותו רק את ה... צד הזה, צד הזה עוד קובייה אחת שמאלה? עוד קובייה אחת שמאלה. שמאלה? כן, לכיוון הגדול. כאילו לכיוון הזה, קובייה אחת. אז ככה? כן. אז שיר, לפני שהיא מטילה, רק רציתי לוודא את הגדלים. אוקיי. שיר, בכל מקרה תעוף דרך אחד, אתה יודע מה? כן. שיר תעוף לפה, כי זה הדבר הכי בטוח שהיא יכולה לעשות. היא תטיל את הלחש הזה בתור אקשן, והיא עכשיו תגיד, מטילדה, עכשיו לידי, עליו. היא זימנה את מטילדה, ואני אגלגל למטילדה את ה... initiative שלה. את
תגיד, זה תמיד מטילדה או שיש גם דברים אחרי, כאילו, יש שמות אחרים? לא, לא, הקודמת הייתה מיסטי. אה, סבבה, בסדר. אתה לא חוטף איזה שורה של attack of opportunity? לא, היא חוטפת אחת, אלא אם כן למעופף יש ריץ'. היא חוטפת מזה שעמד לידה. כן. וזהו, ל... למעופף אין ריץ'? לא. אין לו ריץ', הוא לא פוגע בה. לא. אז כן, אז גם כן בבקשה. מה הכי מגניב שהוא יעשה? יתפוס אותם על כתה, ישבור אותו לשתיים ויפיל אותה לרצפה? זה יהיה פינסר. לא. אוף. זה 20, מה אתה רוצה? היא הטנק. heavy armor witch. אוף. רק גילו של 9 ו-10. חבל, זה המגניב אם הוא הפוגע. כזה כזה. זהו, זה התור שלה. אז רגע, למה כתוב פה רק dire wolf? זה לא אמור להיות מטילדה? אני לא יודע למה זה לא באמת מעדכן את השם. בכל מקום שאני רואה כתוב, חוץ מבנאמפלייט. אני לא יודע איך לשמור את הדברים האלה שלא השתנו. אז update default token, ואנחנו נשמור את זה ככה. רגע, שמתי אותה עוד פעם ליד הזה עם הרעל. נכון, וגם אתה נעמדת שם. anyway, השד הגדול יגלגל את הקונסייב שלו. 14? לא, סליחה, 20. 20. והוא פשוט ככה מסנן לכיוונך, בני תמותה מעצבנים, והוא גם שוב מנסה לבטל את הלחש שלך. הוא עוד לא יצא לנסות לעשות שיח שלם עם קרול. שיר צועקת לו, אני יכול לעשות את זה יותר ממך. 14. אוף. זה היה התור שלו, לפחות מבזבזים בתורות. מטילדה. כן, מטילדה תנשך הפעם את המטרה שלה ביתרון, כי שיר מספקת לפאק טקטיק. אאו. איזה 13. מר צפרדע השמנה. אוקיי, אז הוא מוריד לו 10 דמג' והוא יעשה סטרנג סייב. די נומד. ושמטילדה תעשה קון סייב, למען האמת. כי זה כנראה משפיע על ההתקפה שלה. אז זה תחילת התור? כן, תחילת התור. אז זה לא היה קריטי, זה היה רק 12. לא, זה היה תחילת התור. אז המתקפה הראשונה הייתה קריטית, זה בטל קריטי? הגלגול כזה שלנו בתחילת התור. נכון, אבל הגלגול הראשון היה 20, השני היה 18, נכון? אמרנו לוקחים את הסיפור. נכון, נכון, נכון? לא, אבל פויזן זה ופאק טקטיקס. סבבה. נכון. אוקיי. אבל עדיין מורלת. נכון, אז אני אסמן עליה את הזה. כמה זמן אמרת זה מחזיק? התור הבא שלו. סבבה. זה עכשיו? רגע, זה נשאר קצת מוזר. Any creature that starts its turn within 10 feet of the Hez room must succeed on DC 14 constitution save. אני חושב שתזרוק את זה. סטנץ'. Poison until the start of its next turn. כן, זה פחות או יותר מורה לתור. זהו. עד התור של... עד תחילת התור של הזאבה. כן, זה מתחילת התור שלך עד תחילת התור הבא שלך. זהו. והוא... התנועה שלו לא מספיק גבוהה, אז הוא פשוט... הוא ככה מסתכל לה ככה לאחור, לראות מה הבוס הקדום אומר, הוא פשוט אומר לו, פשוט תהרוג אותם. והוא מנסה לרטש את שיר. עשרים ואחד, 19? שיר מוציאה לראשון עם שילד. אוקיי. ככה היא מטילה את השילד, היא מוציאה לראשון. סבבה. צל. אוקיי. אני בקונפליקט. טוב. אני עושה את מה שאמרתי. אני עושה את מה שאמרתי ואני אפתח את ה... נו. את הבור, האם אני יכול לפתוח את הבור פה? איפה? על הרצפה שם? כן, אין שום בעיה.
אז אני אעשה בדיוק מה שאמרתי. אני אחליף את העצמות, אפתח את הבור, that is my turn. היצור המעופף, אתם רואים שאת מגיב בלי, בלי שום בקשה, אף לפה, ו... לא, יש לו משהו יותר טוב לעשות? כן, יש לו משהו יותר טוב לעשות. חוץ מלזמן עוד שד למערכת? לא, נראה לי זה יותר... לא, אני לא אשחק עם הווריאנס, כי זה כבר יהיה מוגזם. לפי דעתי. הוא יבוא לפה, יצמד על קיירו, והוא ככה מרים את הכנפיים שלו, ומקרוב אתם יכולים לראות שמתחת לכנפיים שלו יש פשוט כל מיני אבעבועות כאלו, ופשוט כשמתקרב, הם פשוט על כולם. לא שמעת על פרסונל ספייס? אז מטילדה, שיר, אברוס, קלו, סקרול, קיירו ועוקץ צריכים לגלגל קונסטיטושן סייב. אני לא מוגן על ידי הקיר? לא, זה עובר על קירות. שיר, תלמדי עם מטילדה. היא למדה עם מטילדה. תגיד, בכל מקרה חוטפים נזק? שנייה, למה זה לא נותן לי את הנזק תוך כדי? I'm fucking cleric. כן, אבל הסורסר יותר טוב בקונסטיטושן. אוקיי, ה-DC הוא 14, מי הצליח? מטילדה, שיר... שנייה, קיירו נכשל. אוקיי, זה הצליח. ואברוס נכשל. בוא'נה, מסכנים אברוס. אז 9 poison damage ו- you are poisoned. אוקיי. גייס נדק. כן. מי נשאר? שנייה, אני... השאלה היא... ערן, כן. האם מישהו מאיתנו יודע על החלק האחרון עם ה-Holy Water? לא, בלי שאתם בודקים. מי סביר okay. שידע? אוקיי, okay, הקיר שלי הוא בסדר. רגע, אז קיירו חטף את זה, ואברוס חטף את זה. כן. אני רוצה ל-Legion על הקטע הזה. I'm a cleric. In a temple. I'm a mage. I'm a mage. אני אמרתי הכשרה מקצועית כלשהי. זה יאלץ להיות בתורך ותור סקרול, תורך. אם לא טועה, אתה... זה הסטן הזה מחזיק... מהתחלת תור שלו, לא, עד... צרף לי שני תורות. לא, זה מחזיק עד סוף התור הזה. אז עכשיו כבר אין. אוקיי, אז עכשיו אני פועל. כן. רליג'ן, אני יכול לגלגל? מה אתה מנסה להבין? שאם המחלה הזאת יש לה תרופות, משהו שברסנם שלי. אז אתה יכול לתחול לגלגל מדיסין או רליג'ן? כי אתם יודעים שאלו שדים. מדיסין זה פלוס 7, רליג'ן זה פלוס... נראה לי מדיסין ינצח בכל מצב אם אתה אומר פלוס 7. 27. 24. כן, דבר ראשון, לסר היסטוריה שאני אעבוד, ובמקרה הזה בגלל שזה מחלה שדונית, אז גם הולי ווטר יעבוד. אוקיי. וזה עד? עד שמצילים. עד שמצילים נגד זה. אוקיי. בסדר. קרול יזוז מובמנט אחד לפה. ויזרוק בן שוב כי הוא רואה את שלושתם. הוא רואה את שלושתם? כן, הוא רואה את שלושתם. לפי אני רואה פיזית את שלושתם. זה אקשן. אוקיי. זה סייב אגנס קריזמה. אוקיי, ורוק מציל. למה הוא לא מטיל באדוונטג'? אין לנו בעיה שלא יטיל באדוונטג'. אנחנו בסדר עם זה, רן. 16. שנייה, advantage always, תודה. וההזרו יטיל קריזמה ומצליח. והגלוברזו מטיל קריזמה ואני חושב שבדיוק מצליח. יואל,
אני DC 15. אה, זה דבר שזה לא כתוב, ולא התקנת גם דרגה, וכן. לא, אני 9. אז זה לא כתוב בדיספלי נים. דיספלי נים, לא התקנת. והוא ביינד. הוא ביינד. אה, המטרה החשובה. נפלה. אתם ממש מעצבנים. זה ביינד. יפה. כבונוס אקשן אני יכול לזרוק עליו נוד מים קדוש? לא, זה פעולה להשתמש בזה. פמיליה. לא, לזרוק עליו. כאילו לא להשתמש בזה, לזרוק עליו שיהיה אליו. אין לך איזה ציפור? האם הוא יכול להכין לי כדי שאני אעשה את זה? יואל, ציפורים? אתה יכול ככה להרים את זה ואז שפול ייקח את זה ויעביר את זה למישהו אחר. לא, לא, אני... בונוס אקשן מרים את זה וזורק את זה על הרצפה. זורק את זה על הרצפה? כאילו משחרר את זה על הרצפה, זה סבור. זה לא ישבר? אני לא יודעת איזה מהבייל שלי הוא בייל של מים קדושים, אז אני פשוט משחרר את זה. הוא מסמן להם תרימו את זה, כאילו, הוא מפיל הרצפת הווייל הנכון. אוקיי, בסדר. פול עושה משהו? פול לא מתקרב לשום שד, פול הוא למקרי חירות. אברוס. אוקיי. אתה חוטף בתחילת תורך. נגלת 9 מקודם. 10 הילינג פוינט. 1 פוינט דמג'. 1 שלם. How dare you? עוד 100 כאלה ועבדנו. לא בדקנו את הקריזמה שלו. בוא נבדוק. הקריזמה שלו על הפנים. לא יודע, זאת נראית ציפור די קריזמטית. אני הייתי בוחר בה לנסיעות. רגע, איפה... קלו הצליח בצלר שלו? לא. לא, כן. אמרתי, תמחק את קלו. אוקיי. אין לו שום סיכוי לשרוד את ה... רגע שהוא נחלש. בוא נראה. אם אתה מטיל את זה מחמש על שניים או מארבע על אחד? אתה מטיל את זה על אברוק? כן, אבל חמש... חמש עושה את זה שניהם? לא שמתי לב. על שניהם? אתה רוצה להטיל פיפט לבל על שניהם? כן. אוקיי, DC הוא 16. 16. אז בוא נעשה קריזמה סייב לברוק. הוא בדיוק הצליח. הבן עדיין לא עבר. לא, הבן זה רק על היצור החזק ביותר. כן. וקריזמה סייב של ההזרו. הוא הצליח. לא, רק הגלאז בו עם הבן, רק הגדול מרחק. אלון, חכה לבין, חכה שיהיה בין עובד, כאילו. זה רעיון טוב. תקשיב, יש לה פלוס 2, זה כאילו כלום. פלוס 2 ו-1, הסיכויים לטובתו. כן, הסיכויים לטובתו. אתה רואה ככה את כלו, פוף, נראה. לא, הסיכויים אבל לגמרי לטובתו, שימשיך עם זה. טוב, סטינג אני מניח חוטף את כל הפויזן דמג' בעולם. קיירו... האמת סטינג... הוא הצליח, לא? בדיחה, זו בדיחה הייתה. זו הייתה בדיחה של חסים. בכל מקרה הוא הצליח. כן. מה קיירו עושה? טוב, אני רואה שיש מולי ציפור ענקית, אבל אם אני אתקוף אותה זה בדיסאדוונטג' אז אני מעדיף עם הוול שלי להמשיך לתקוף את הציפור הזה, אני משער. אז בוא נעשה את זה. טה-טה-טה-טה-טה, וול. נכון, אלון, תבצע את קונסייב בסוף תוכה. 16 פוגע בצפרדיה. רגע, קונסייב מאברוס, אתה כבר לא פויזנד. 16 פוגע בצפרדיה. מעולה. אהה. 16 רדיאנט דמג'. והקיר שלך מתקצר. כן. בסדר, האורך שלו לא קובע. עוד משהו? לא. אז הייתה חייבת להאמר. תקשיב, לפחות הקיר עושה את העבודה שלו. כן, הוא עושה את העבודה.
ומה שאוקץ יעשה, טוב, הוא לא יכול לעשות יותר מדי שום דבר, אבל הוא פשוט יעשה, הוא יציק לנשר הזה, והוא יעשה aid למישהו הבא שינסה לתקוף אותו. צריך לבחור מטרה. הנה, הנשר. כן. לא, למי אתה עוזר? לא, כשעושה זה ככה, כשעושים help כדי לתת advantage בקרב, אתה לא בוחר למי אתה נותן, אתה בוחר על מי אתה נותן. על מי אתה נותן? כן. אה, רגע, אבל בעצם הוא יעשה דה על הצפרדע, כי הצפרדע יותר קרובה ללמות, אז הוא יטוס מסביב, שהוא לא יקבל attack of opportunity, והוא יעשה help. אתם רואים שמשהו מציק לצפרדע בלתי נראה. אתה רואה את הצפרדע? טוב, עוקץ שומע, פרח משם, אתה לא יודע. שיר קונסייב. נכון, קונסייב, דבר ראשון פויזנד. שחר, כן, אתה זוכר מה שיר עשתה כל הקרב, נכון? כן. ואתה רואה איפה סטינג. אוקיי, בוא נגיד שבמקום זה הוא... הוא כבר עשה את תורו. הוא כבר עשה את תורו. אז לא משנה. אז אי אפשר להגיד. שיר הזהירה אותו בתורות. שאלה אם גרמת לו לברוח. לא. אה, הוא יברח בתור שלו שהוא יוכל. אז שיר עושה... שיר עושה עוד... כן, אבל היא עושה את זה בתור קוויקן. באותו מקום כמו פעם קודמת, בול אותו דבר, שנוגע, שהקובייה הזו זה הקצה שנכנס ופה זה הגבול התחתון. מה עושה? אז הוא צריך לזרוק עכשיו משהו? או בתורו? לא, זה בתחילת תורו. בתחילת תורו. אוקיי, זה מעולה, כי התור שלי לפניו, אני יכול להעלים אותו. כן. ושיר מבינה שמטילדה הרבה יותר חזקה ממנה, ונכון לרגע? לא, היא, כן, היא תפגע בדבר הזה, סבבה. הראשון זה 13 פורס ועוד 9 רדיאנט, וזה דוחף? כן. זה involuntary movement. Force movement. ואז הזאבה לצערה תצטרך להיכנס בתורה אליו. לא, היא לא יכולה, מטרה אחת. אוקיי. וזה כל התור. אתה רואה ככה את השד הגדול כזה, והוא פשוט... אתה יודע, שכחתי שיר צועקת עליו, אני יכולה להמשיך עם זה כל היום. והוא יגלגל את הקונסייב שלו. היא עושה לו טאנט. עם הבן. אוי שיט. בן לא יעזור. בן לא יעזור. והוא פשוט מרטש את הפסל. כבר נגמר לו הדיספל. כן, הוא פשוט מרטש את הפסל לחלוטין, וממנו הוא פשוט יוצא כמו שנראה כמו גורילה ענקית. רגע, רגע, את הפיט פיס אחד לא נראה לי, ופיט הפאונץ' הוא גם צריך לגלבן עליו. לא, זה מספיקה, המכה הראשונה מספיקה. כי זה אחד קופה ואחד קופה ואחד. ואני נחשיף את הלא הזמן. אני זז סתם כדי לראות אותו. לא, אתה זוז כשתורך. אתה רוצה לראות את הקוף. תראה אחר כך. טוב, בסדר, אני חוזר. זה הקופים הקלאסיים, זה מה שראינו במגדל של עם הסמל הקדוש. מצאנו. תור מטילדה. מטילדה עושה את הדבר היחיד שמטילדה מסוגלת לעשות. מטה. בייץ. ועוקץ ליד. פאק טקטיק. אז זה יוצא 20, כי זה מתקפה רגילה. אוקיי, זה הוריד לו 4 דמג'. לפעמים אני מת על החוקים האלה. וסטרנגת' סייב. אם זה רלוונטי. תקשיב, הוא יכול להיקשם. לא, הוא נכשל! לא, הוא נכשל! זה לא magical resistance, הוא נכשל! ברון, הוא אל הרצפה! כאילו, שיר צועק את כל הכבוד מטילדה, תמשיכי ככה! אתם רואים ככה את הזאב הקטן הזה, כמו שנראה כמו כלב גדול, פשוט ככה רץ לכיוונו, פשוט ככה מפיל אותו על הרצפה. אתה אומר זאב, אנחנו מדברים על Hound of Willowman, זה טיפה יותר מפחיד.
זה כמו שאני הולך לאכל את הכלבים והחתולה נכנסת לי בין הרגליים, נכון? כן, אם החתולה קורעת לך שריר. אבל מטילדה, רגע, הסיקנינג ריידינס פועל גם כשהיא נכנסת אליו? רק ורק בתחילת התור. הלו, when a creature moves into the spell area for the first time on a turn, אז תכף גם הקוף חטף, אם הוא יצא מתוך הזה לתוך האזור שלו. עוד לא תורה. לא, in the first time on a turn or start a stand there. אז כשהוא התחיל שם, הוא התחיל שם? נכנס אבל בתור של הגזלבוב. אה, זה לא בתורו. אבל אמרנו לזה, אבל... נכון, בתורו. זה אותו עיקרון של ה... אבל האינסקט פלג אמרת שכן. למרות שכאן זה... אתה זוכר ששיר אמרה, בתחילת תורי, בתוך התור שלי ובפעם הראשונה נכנס לאזור? זה תלוי איך... זהו, זה תלוי איך זה מנוסח. כתוב פה on its turn. השאלה... זה כתוב אור לשניהם. On a turn. כן. אוקיי, בסדר, אני אקבל את זה. רגע, זה אומר שגם כן, סגרנו על זה לפני איזה שני מפגשים. אוקיי, קון סייב. 16? מצליח. 16 הצליח. טוב. כן, לבחור הזה אין magical resistance. אוף. סוף סוף מטרה שתמות. כן, למטה לא יכולה באמת לעשות משהו. נוסף. רגע, אז מטילדה צריכה להסטיל גם קון סייב. נכון, היא תטיל. מטילדה לשרוד! למה שלי לא שרדים? 21 פחות השלוש של הטמפ HP, אני מעט כן. אוקיי, גורילה. גורילה. כן, והוא באזור של הרדיאנס. כן, אז הוא יגלגל שוב. הבעיה היא שרק בהתחלה זה עושה דאבל פרוק. רק אם מישהו אחר מכניס אותו. יופ! שנייה. וואו. מרדום. הליר לי הבוקר. ואנחנו כבר שורפים הק... אתה רואה? ארבע דימן. א', אתם שורפים הכל? יש כל הלחשים שלי עדיין פתוחים. אוקיי, הוא... אין בהרעתי לחש למה 4 ו-3 עכשיו. הוא פשוט... אתה רוצה שאני אשמור? הוא קופץ... תשמור. הגורילה הגדולה פשוט מזנקת לגובה ההיכל ונוחתת פה מאחורי הברוק, ואז היא מסתכלת על קיירו, ואני רוצה שקיירו יגלגל אינטליג'נס סייב. וואי מי? וואי אבריוואן הייטס מי? תקשיב, זה הרבה יותר טוב ממה אם הוא היה פוגע בשיר. אינטליג'נס סייב. אתה לפחות לא מינוס אחד בסייב הזה. רגע, ומבחינת קיירו, פה יש עוד גורילה שנותנת לו סטירה והוא חוטף 1+6 נזק. מה קרה לקיירו? סורי, היה לי דיליי. פנטזמל פורס. אתה רואה ככה את קיירו ככה, לא עושה ככה, מזיז את הראש שלו ממשהו שתכלס לא קיים שם. אתה שומע מכיוון סקרול את הצליל של הסטירה. ותכלס, מה שכאב לך זה שסובבת את הצוואר כל כך מהר שנתפס לך שריר. אוקיי, next victim is הצפרדע. שנייה, אני רוצה לסמן את ה... הפעם זה בחיסרון, מטילדה עדיין בחיים! מאוד משעשע, לזמן כלבים שעשויים מצל לתוך אזור של רדיאנס. אוקיי, אז הוא מטיל קון סייב וזה רגיל מבחינתו, אז 16. ואז הוא נעמד. הם מצליחים בול, שלוש פעמים ברצף. אני לא רואה, גם אני לא רואה, אבל שלוש פעמים ברצף הם מצליחים בול. ומבחינת התפיסה שלו, אז לא, אז הוא תכלס נסה להגיע אל שיר דרך מטילדה. זאת אומרת, ככה, הוא נותן ביס במטילדה.
הוא פגע, והיא נשארה על אחד בראשון, והשני הוריד אותה. אז היא מתה, ואז הוא מתקרב, ועושה 15. לא. כן, אני שנייה, אני אאפס את הארמור חזרה ל-20. וזה תורו, צל. אולייט. תוכנית הבריחה. אני צועק לכולם, איבק, הייסט מי, ואז אני ארוץ. ואני אתקוף אותו פעמיים. אוקיי. אז התקפה הראשונה זה עם זה. מה שאומר שיש לי גם סניק אטק. Go for it. אוקיי. עוד שלוש. התקפה השנייה זה אני הולך לעשות מין סלטה באוויר ושתי ביתות שנחשבות התקפה אחת בלבד. אז זה. זה בהחלט שתי בעיטות. קראפ, אוקיי. כן, ואחרי שעשיתי את זה, אני אגיד לו, אין לי שום קאמבק מגניב, יחסה, ואני עושה פוף לכאן. אוקיי. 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 ציפור. אתם רואים אותו ככה מנפנף בכנפיים, ואז אתם רואים שוב, הבלוטות שלו מתחת לכנפיים חזרו. הוא חידש את ה... זה ריצ'רד 6, הוא חידש את זה. כן, זה חידש... רדבנו. אז שיר מצליחה, סקרול נכשל. קורל איז פויזנד, קיירו ואברוס. תקרא את הצ'אט. מה לצריך לזרוק משהו? כן, קונסייב. אוקיי. פול בדיוק מחוץ לזה. קיירו נכשל, פויזנד. אלא, אני עדיין לא רואה כלום. אני עכשיו כותב, אני אומר תשים לב. ואברוס הצליח. רגע, שיר עדיין פויזן ממקודם? כן, לא, אבל זה לא, היא לא הייתה פויזן מהריח. אז אתה לא יכול לסבול משני קונדישנים לתוך סטור. אבל היא הצליחה גם ככה בסייף. אז זה כבר לא אמור להיות. אוקיי. זה מתחילת התור שלה אמרת. כן. התור שלה לא הגיע. כן. אוקיי, זה מה שהוא עשה. אגב, הוא זרק ל... הוא זרק לאזור של הרדינס? לא, הוא שכח מזה. הוא חוטף נזק, והוא is now glowing. גלוין. 28 רדיאנט. נייס. קרון מצביע לבחור הגדול המכוער ביותר, הבוס של כולם, דל הציפור, ולכו מפה, בנשמנט, לבל 5. רגע, שוב, על הציפור ועל? על הביג דימן. על זה שיש הבאים. זה שרחוק, יש לך טווח לזה? מה הטווח של בנשמנט? לא עדיף על השניים, אני לא פצועי. היה לך טווח בכלל על הבאים? על הבאים? זה לא 30 פיט? 60 פיט. בין זה 60? 30. 30? 30. כי כתוב שם 60. רגע? מה קסם שזרק לך? לא, זה 60, זה קסם אחר. אז יכול להיות שדברנו לגלל הבאים. לא בין, בוא נשמע. הבין לא היה צריך לעבוד. לא היה צריך לעבוד. בסדר. זה לא שהוא שינה הרבה. כן, הוא לא השתמש בזה. אני משנה אבל את הטארגט, כי אין סיכוי שהוא ייקשר. אוקיי, אז מי אתה רוצה? על הקוף. הציפור ועל הקוף. על הקוף הגדול, כן. אוקיי, אז קריזמה סייב מהציפור. אמרנו, זה... רגע, תן לי לחשוב שנייה. ובכל מקרה, רק שתדעו, בוא נשמע את זה 60. בנישמנט 60, כן. אין לי בנישמנט, אין לי בין עליו, אני אטיל בין על השלושה גדולים האלה, קודם. תור הבא אני אתפוק להם את הבנישמנט. אוקיי. לא בנישמנט. אז ה-DC הוא 16. 15? 15. אתה תקן את הדיספליינים. אתה חייב להעלות את ה-DC. אני חייב. אוקיי. קריזמה מהברוק. הוא הצליח. אז הוא
למה יש להם מתוך הרעיון? והעזרו נכשל. נכשל. והבלגוע נכשל. איזה יחד. אוקיי. עכשיו נספוג על הבא. רגע, אז מי יש בין עכשיו? שלושה קרוב, על השניים האחורים. והנשר יש לו רק בשתיים, אז... מי שיש לו את הסימן של המטאורית בקיצור. כן. אוקיי, פול לא עושה כלום. אברוס. מייקוף! מייקוף. כמה... כמה פורס לבס פסלס כבר נשאר לך? שתיים. אוקיי. שתיים, זה תמיד ב... אוקיי, שים בנשמנט. בנשם. אל תשכח את מקומו של הקוסם בלחש הריכוז. כן, זהו, אל תשכח שבאל שאתה עושה בנשמנט זה ריכוז, אתה צריך... תאר לנו איך נראה בנשמנט בכיוון של אברוס, מנקודת המבט של אברוס. אברוס מתרכז, ואז מופיע מין חור שחור קטן כזה, תחורי מתחיל להישאב לתוך זה. אז תראו לך את אברוס כאן מתרכז, פשוט משהו שתראה להיות כמו הפורטבול הול, כשפותחים אותו, מופיע מאחוריו, ואז פשוט ככה תוריד אותו, רק אותו, פשוט ככה, ותוריד אותו ככה, תופס את הרצפה, ומחזיק את הידיים ברצפה, פשוט ככה נגרר אחורה על הרצפה, ולתוך החור, ונעלם. ומבחינת קיירו, גם הדבר הזה של ידו, פוף, נעלם. מעולה, שניים במכה אחת. קיירו, אתה חתיכת מטומטם, היה לך חבלי. כאילו, מנה לך. אוקיי, אז אברוס להשתמש בבלייד סונג השני שלי וללכת 10 פיט אחורה. זה הגיוני, אני חושב שהמקום הכי... שיר אומר את המקום הטוב יותר לקוסם זה ממד אחר. אוקיי, טוב קיירו. טוב, בסדר, אני ממשיך לעשות מה שעשיתי עד עכשיו, ראש בקיר, ממשיך. רגע, קיירו מורעל, אז הוא צריך לחטוף סקריץ'. סליחה, ספורס. חטפת אחד נזק. אוקיי, סבבה. רגע, קיירו, יש לך רזיסטנס? למה יש לך רזיסטנס? לפייר. אש. רק פייר, נכון. כן, טוב, והצפרדע מחטף 27 רדיאנט, כי זה 16 לפגיעה, שזה פגע. כן. כן, ואני כבר אומר, תרגו את המפלצת, תרגו את הצפרדע, הוא מת למות. ואני אוריד לעצמי רגע את האחד הזה, just in case, לא אשכח. אוקיי, ובתור של פוקט הוא צריך להציל, מה זה? קריזמה או קון? קונסטיטושן מעל 16? הוא מת עם איזה... אני חושב שעמוד בכל מקרה, הדמג' הממוצע הוא מת. נכון, אבל כבר יצא לי לגלגל עליהם. גלגל? יאללה, גלגל. 11. גלגל. לא 110. וואו. אני מבקש לקחת את השניים הראשונים ולגלגל שני די 10 נוספים. עכשיו ברצינות, תגלגל 4 די 10. למה אתה מודע לזה ששרפת אותו? הוא כמעט שרד. אבל הוא לא. כמעט שרד, תראו איזה גלגול נמוך. כמעט מה נחשב. כן, הוא היה במינוס 10. הוא מתפוגג. עוקץ כזה, למה? כן, רואים לך את עוקץ? רואים לך את עוקץ? רואים לך את עוקץ? חבורת מטומטה פשש. היי, עוקץ, באשמתו שהוא עומד בלתי נראה באזורים של קרב. תור שיר ושיר תגלגל קונסייב. היא תגלגל לראות אם היא מורעלת פעם נוספת. יאללה, שיר. אני מניח שעכשיו היא לא מורעלת. ו-you are immune for 24 hours. נייס. וואו. יאללה, חסלי את הצפרדע. אתה יודע מה? שיר לא רוצה, סתם. אלדריץ' בלסטו, אלדריץ' בלסטו. שניהם. פעם פעם. זה... עוד 9 רדיאנט.
עוד 9 רדיאנט? מה רדיאנט? בנוסף, 9 רדיאנט. זה לא כלול? זה לא, לא כלול, כי זה רק למתקפה אחת. אז 17 ועוד 9, זה מה שאתם רואים. אופו, עומד למות. אז אתה יודע מה? קוויקן אלדריץ' בלאסטו! אחת, שתיים, טאם טאם. דד. שנייה. אני לא נשרוד לעזאזל. אז אתם רואים לך את שיר קשום קשום, ותכה אף אחורה ועוד לך קשום קשום, ואתם רואים שאת החורים שמנו נוזלים דם השחור, ופשוט ככה פולט כמה מילים באביסל ונעלם. מה הוא אומר? שיר מחזירה לו בקלסטיאל, אבל היא לא יודעת מה הוא אומר. רגע, אני רוצה לדעת מה הוא אומר. הוא אמר I'll see you in hell. שיר אומר מעל לו בקלסטיאל, אבל אין לו מושג מה הוא אומר, אני רוצה את הראש שלך. הוא פשוט לך נופל, ואז מתחיל לך לנמס לתוך הרצפה. אני אומר, אני רק עונה באביסל, לא מאיימים על טיפלינג בגיהנום. ושיר עפה לפה. האמת לא, היא תעוף ל... לא להתקע לי, בבקשה היא תעוף לפה. אני רוצה לכאן, זהו. אנחנו נס... לא, אופס, כפתור לא נכון. קון? הוא יעשה ככה. הוא עוד פעם מבטא לי? גם כזה אוקיי, אז עוד פעם תוריד את האקזוסט של מהבחור המסכן. שיר אומרת... והוא הולך לפה. רגע, האקזוסטן יורד כשהלחץ מתבטא? כן, כן, זה אקזוסטן קסום. זה לא לכל היום. זה קטע. אבל אל תדאג, היא יכולה להטיל את זה עוד פעם אחת. הצבנתם אותי מספיק. ותור... זה כבר לא צריך להיות, תור צל. 1, 2, 3, 4, 5. מה הגובה של היצור הזה? הוא סדר גודל של 10 על 10. לא, מה הגובה שלו? איזה גובה הוא מרחף? באיזה גובה הוא מרחף? לא, הוא מרחף קצת מעל הרצפה, הוא לא לגמרי באוויר. רשמת 1, אמרת 1 זה 10, ערן. שלום. רציתי רק להדגים שהוא מרחף, הוא פשוט... הוא עף בצורה טבעית, אבל רציתי ש... הוא די רוצה לפגוע עם כל הספורז. Does 19 hit? Yes. I של sneak attack and I של stunning strike. בוא נראה מה הקון שלו. You've got a lot of guts. Let's see how they look like. It's not advantage. נכון. He is stunned. פשוט ככה, צ'ום, נפל הרצפה. Stun זה automatically attack? אם אני אתוקף? לא, זה אדוונטג'. זה אוטומטי קרי, זה לא, זה... פרליי זה אוטו קריט. סטן זה... אוטו... אנאונד סטרייק, בונוס אקשן. סטן זה עדיין אדוונטג', לא? ואני... אצעד חזרה למטה. שכחת את האדוונטג' שלך, אולי יחצה לך עוד קריט. נכון. זה לא התקפה באדוונטג'? זה התקפה אחת, כאילו באדוונטג'. רגע, להתאים מחדש בשביל הנזק, תחליט אותה. לא, אני לוקח את מה שפגע. מה שפגע זה השבע, סבבה, אז התקפה נוספת עם advantage, adamed, תודה רבה, 24, 7, 12, סגור. Okay. ואני אחזור חזרה לבנתה. בעצם אני, מספיק שאני אחזור חזרה לפה לדעתי, כן, אני אחזור. אני אוהב את השעבור, לא כאילו עם הפרונט ליין שלנו. כן, אני הפרונט ליין, כולם עוזבים אותי כאן משום מה. אני אגיד לך בדיוק למה, כי אתם כל הזמן דוחפים אותם לתוך מרכז הסיקנינג רייב, ואני לא יכול להיכנס אליהם. הכי פשוט שיש. חכה שלשיר יהיו עוד 3 רמות, תוכל להיכנס חופשי. סקרול יחטוף נזק של ספורז, זה 8. אוקיי. ויכול לעשות קון סייב בסוף תורו. אבל קודם תורו. יש לו תור. אוקיי. סקול הולך בצורת אורבנית, טיפ,
טיפוסי, כזה טיק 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 אליו. ובאדוונטג' I'm going to break the motherfucker. Inflict wounds? כן. עם הקארט שלי, שמכפיל נזק. עם המה? יש לי קארט שמכפיל את הנזק אוטומטי. אתה זוכר שהבאת לו קלף? איפה שמתי את הקלף הזה? ארונה שמכפילה את הנזק. אני לא יודע, אני מדמיין אותו, אומר סיקר אינגרדיאנס, אני מדמיין את סקרול כזה, מלטף את היצור ויוצאים קלוס של עורב שחורים מהיד שלו שמלטפים פעם נוספת את היצור פשוט. שנייה, אני רוצה לראות את הקלף הזה, מה הוא בדיוק אמר? הוא אמר שאנחנו מנצחים אוטומטית בכל קרב. כן. דאבל דאטק. דאבל פאוור. לא, זה משהו שאומר ש... כן, אם אתה פוגע זה קריטי. כן. כן, אוקיי. אבל זה ספל. אז פעם ראשונה, פעם שנייה, כי אין לי מושג... זה קריטי רגיל, אתה לא צריך את הלחש. אתה צריך את הלחש. כן, אני דאבל איט. לא, זה פשוט, זה קריטי. אוקיי. זה לא מביא לך קריט. שברת את זה לאינפלקטרון סבא. יואל. למה אני מגלגל כל כך מרוע כל הזמן? גלגל, זרוק את האינפלקטרון שוב. אתה צריך לגלגל את הנזק פעמיים, עוד שבע דיוס. כן, זרוק את הלך שוב. אוו! אוו! 68, יואל. אוקיי, שימו לב, שימו לב להלת' בר. טוב חברים, רון מסתכל עליו וכזה עושה כאן, מוציא נוצה ועושה לו ועושה לו, עושה ככה עם האצבעות ככה לשני. אוקיי, פול אני יכול לעשות משהו? טוב אברוס, רגע, קונסייב, כן קונסייב זה יואל. You are no longer poisoned. רגע, אברוס גלגל בסוף התור שלו? קול סייב לזה? אברוס לא מורל. אה, אוקיי. לא אברוס, כאילו, קיירו. אני חושב ש... עשינו זה כבר? יכול להיות שבאמת הם צריכים... הוא צריך לגלגל, כן. הוא צריך לגלגל קול סייב. לגלגל קול סייב? כן. כאילו... נכון, אני צריך לגלגל נראה לי קול גם על הקסם עצמו, לא? של הוול. נכון, קחת הנזק. עוד פעם ועוד פעם ועוד. אוקיי, קודם על הקיר. קודם על הקיר זה תחס 10 ומעלה. כן. לא, יותר מ-10. לא, תחס 1 נזק. 1 נזק, כן. אוקיי, אז קודם, זה על הקיר, וזה השני. קיר הלך. לא! אתה עדיין מורל. אתה עדיין מורל. על המתקפה האחרונה. אוקיי, אברוס. כן. אני לא יכול לעשות שום דבר שדורש ממני קונצנטריישן. פיירבולט? רגע, למה אתה לא יכול לעשות משהו שדורש קונסטריישן? כי אני עכשיו עם הבנש דקה לבנש? נכון. טוב, טול דדד טול, רק טול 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 יור טול נכשל יור טול יור קווייט טול. אמרתי, חבל ש... כשזה עוד היה תורי, לא אמרתי ליצור המרחף הזה, אני יודע שהסטן שלך מגניב, אבל גם שלי. I told you. הייתי צריך לשאול אותו, who does it better? קיירו חוטף עוד 10 נזק. מה? לא! רן תמיד מגלגל גבוה, כי אין פה דירק שיחטוף את כל זה. ואתו קיירו. וכי החלטתם שמשום מה אני אהיה במשלים. תקשיב, בגלל שלא הטלת הולד פרסן, הם הצילו נגד כל שאר הדברים בגבוה. טוב, אוקיי, אז אני מתרחק, הולד מונסטר. אני מתרחק לכאן כי הוא סטאנט, ואני רואה בו שני אלדריץ' בלסט באדוונטג'. למה באדוונטג'? כי הוא סטאנט. כי הוא סטאנט. אבל אתה פויזן. נכון, פויזן. אז רגיל. אבל פויזן אבל זה לא רק לסקיל צ'ק? זה להתקפות. זה ללא הגנות, נגיד את זה ככה. יש סיבה שזרקתי לך את הבית של המים, כאילו, שתשתמש בו. טוב, בסדר. 21 פוגע? רק 21? סליחה. זה רגיל, אוקיי. אז כן, שניהם פוגעים.
וגם, צורים ככה את קקרו, צ'ום, צ'ום, ופשוט ככה קורא לו חתיכות בכנפיים, ואז הוא גם נופל לרצפה ונמס ונעלם. או, מעולה, קיבלת את המכה האחרונה. ואני מסתכל עליו ואני אומר לו באביסל, אתה הבא בתור. סקוואר מסתכל עליך וכזה, אני אמור להיות שני, כולם מתוסכלים. שיר אומרת, שיר פונה ליצור הזה ואומרת לו בקלסטיאל, אני מביאה לך נשק הרבה יותר חזק מקודם עכשיו. לא, האמת אין לה... תחכה כמה שניות. הוא עונה לך בתוך הראש. אין לי מושג מה את אומרת. אני מחזירה לו בקלסטיאל, זה בסדר, והיא מחדשת חמש סורסרי פוינט, מסתכלת על צל ואומרת לו, עוד מעט אתה תהיה מהיר בראש שלה, ועשה שני אלדריץ' בלאסט על היצור הזה. חט. השני פוגע. אז שב פורס, תשע ראיתי, אין 16 סך הכל. אוקיי. ובונוס אקשן היא כבר עשתה, ואת התנועה שלה היא תעשה לכאן. כן, זה המרחק. בוא נוודא רק. כן, זה המרחק טוב. אוקיי. זה עוד משעשע, היא יושבת על מטאטא עם כנפיים שמתנופפות, ויש שני דברים שמחזיקים אותה באוויר. הוא פשוט ככה... לא, זה יותר מדי. כן. הוא מסתכל על שיר לרגע, ואז מסתכל על כיוון של צל. מסתכל על שיר ואומר, עוד ברגע איתך. הוא מסתכל על צל, ו... צל מרגיש משהו, הוא מנסה לחדור לו למוח, וגם סקרול וגם אברוס. אוקיי. זה כזה, מיד אשוב. בבקשה, וויזדום סייבינג תראו. לא וויזדום, רק לא וויזדום. מה יעשה הכל, מגלגל אחד. היית חייב להגיד את זה. לא, אני מגלגל בעשרה משחקים האחרונים על הרצפה, כאילו לא זה... לא, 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 אבל יואל, אתה נכשל ספציפית בכל וויזדום שיש. אז... אז סקרול is confused. לא טוב בוויזדם. לא מאוד וויזדמי. מה? סקרול is confused. I'm confused. חבר'ה, סקרול שמע אתכם בפעם הראשונה, כשהוא אמר מה, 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 זה היה confused. מה שמצחיק זה שאנחנו לא שמים לב להבדל. טוב, צל. מה? אוקיי. צל מסתכל על השד הגדול, המוזר, היחיד שנותר, ואומר לו, אני סיפקתי לך חברים, you piece of swine. אתה ביקשת ואני סיפקתי לך חברים. והוא ירוץ על השד הזה, ויקפוץ עליו, ויאחוז לו בשתי הקרניים, ויתן לו שלוש נגיחות בפרצוף. שתי נגיחות בפרצוף. אני רוצה שתגלגל אקרובטיקה. I shall, you know what? I shall, אקרובטיקה. אנחנו רואים ככה, השד פחות עומד ככה, קצת מברכיים מקופפות, ככה מוכן לצל להיכנס, ואז רואים צל ככה, מגיע אליו, מתכופף מתחת לזרוע אחד, קופץ על הברך שלו, פשוט ככה נתלה, מחזיק, So, sadly an advantage. אבל עדיין, בוא נעשה... אני לא מסתכל. Your forehead is a magical weapon. רגע, רגע, רגע. דן, תנסה לעשות... אני... מה? גרפל. Can you grapple a larger creature? בנקודה, ברמה אחת יותר ממנו הוא יכול. אני הולך להגיד את הדבר הבא. משחקית, כאילו אסטרטגית אין שום סיבה טובה למה שאני עושה עכשיו, אבל אם אני כבר נוגח למישהו בראש... כן, אם כבר האקרובטיק זה... 14 לא פוגע. האקרובטיק... 26. 26 זה אקרובטיקס. 14 לא פוגע, סבבה, סליחה, אני מצטער. אתה צודק, נכון, טעות שלי. אז... צל עכשיו הולך איתו ראש בראש. אנאם. 25
אוקיי, זה פוגע. אתה רואה לך נגיחה ראשונה, אתה מסתכל עליך, מה לכל הולכות עכשיו שאתה... ואתה רואה לך... יאללה, קונסייב. 26. למה אין סיכוי? בשני זה היה נכתב. זה, אבל גלגול השני יצא לו 14. ורגע, אני אגלגל קונסייב על ה-confusion. די מחזיק. אני זורק אבל רגיל, נכון? לא באדוונטג' את הסייבים. כן. כן, עכשיו זה רגיל. אז הנה, כן, על ה... לא, הולכים על השמאלי. היה סיכוי. על השמאלי, היה סיכוי. אני יודע, אבל אני אומר, היה סיכוי. יש לך עוד תקפה, לא? אני אהיה 14. יש לו בונוס אקשן. כן. לא, נכון, זו הייתה פעולה אחת. כאילו, בוא נודה, זה היה פאנט ומצחיק והכל, אבל בסיכוי מאוד מאוד נמוך וכאלה. אז אני אזנק חזרה לפה. רגע, לא, בעצם, אם אני כבר פה, אז אני הולך לעשות זה patient defense. אוקיי. אפשר להפיל אותו לבור. שיר אומרת לכם את זה בראש. סקרול, you are confused. גלגל קוף 10. 10. 10 זה you act and move normally. נו, מה אכפת לך שחטפת קונפיוז'ן? לא ציפיתי. זה גם מה שהוא אמר הקונדיטור ללקוח המאוכזב. אני לא בדיוק מבין מה קרה פה הרגע. הוא גלגל 10 בקונפיוז'ן, כלומר הוא פועל כרגיל. אבל לא תכנן שזה יקרה, אז הוא צריך גם לחשוב על מה הוא עושה. בין, לא צריך בין באמת. יש לך עוד כמה ספל סלוט, לא? אבל זה ביינישמנט. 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 אוקיי. לא, אבל זה גרסה של ביין, יואל. ביינישמנט. כמה אמרנו? 15. עוד לא התקנת. הוא נחוש להישאר פה. ברור שהוא יגלגל את זה. יש עליו ביין, תעשה לו זה. אין עליו ביין. אין עליו ביין, זה היה טעות. אברוס. רוצה לנסות את הביישן שלך כדי להתקרב ולהרביץ? בטח, עם ה... דרך אגב, שמת לו טיימר לבנישמנט שלו? של ה-10 ראונדים? לא, שכחתי. אז זה אמור להיות השלישי, אם אני זוכר, נכון? זה השלישי. זה השלישי. זה השלישי עם הבנישמנט. גולדד! גולדד! וויזדום סייב. וויזדום סייב. And the dead told. ארבע נקרוטיק הוא לא מקבל, אוי לא, אני רץ לפה. אתה רוצה להרביס לו עם הבלייזונג שלך? לא, לא בזמן שאני מתרכז. אה, יש לך בונוס לקונסטרשן שקס. נכון. אנחנו ראינו את הגלגולים של יואל עם פלוס 8. קיירו עדיין חוטף שתי פוזן דמג'. אוקיי, יכול לחיות עם זה. קיירו? כן. אפשר להזכיר לך משהו? מה, שאני יכול לשתות את ה... מה? מה? תזכור את הפרקים הקודמים. כדי להיכנס לפה, היינו צריכים לעבור מלכודת ברצפה. שיר אמרה את זה גם בקול. שיר אמרה במחשבה, נכון, אתה לא יכול לשמוע. שנדחוף אותו לבור. כן. הבנתי שיש כאן בור מאחוריו. אוקיי, סבבה, אתם צודקים, ויאללה, בוא ננסה לדחוף אותו. לא מהזווית הזאת. לא מהזווית הזאת, נזוז קצת לכאן. אוקיי, אבל הבעיה שההתקפות יהיו בדיסאדוונטג' בגלל שאני פויזן. זה אולי יפגע, אבל... טוב, בסדר, אני אקח את הסיכון. נראה לו... או שתתקלח במים קדושים. בחירה שלך. כן.
טוב, נראה שני אדרש בלס בדיסאדוונטג' ונקבל את טוב. אני לא יודע מה הבעיה עם דיסאדוונטג'. המכה הראשונה מעיפה אותו אחורה 10 פיט, הוא חוטף 5 פורס דמג' ואז הוא עף עוד 10 פיט אחורה ואז אתם רואים ככה הוא לשנייה, ככה ננסה לעצור את עצמו ברצפה עם הציפורניים על הרצפה ואז פשוט ככה ואז לרגע אין לו במה להחזיק, הוא פשוט ככה נופל למטה. סולונג, סאקר. רגע. המלכודת עובדת, כמה נזק הוא מקבל במלכודת? 10. בואנה, הוא מחזיק את הריכוז הזה? חזק. לא משחרר אותו, הקמצן הזה. וואו, הסתכל, הוא פספס באחד. הצליח באחד יותר נכון. הוא עדיין מחזיק את הקונפיוז'ן. קיירו גלגל קונסייב. אוקיי. קונסייב. אני מעולה בקון. כדאי שתהיה. המוזיקה מתאימה. You are still poisoned. 10. מוזיקה מתאימה. That's how I roll. שיר. שיר זזה לפה 15. שנייה. תלכי תהיי ממש מעל. לא, היא צריכה לעלות מעל הבור. ועוד 15, האם הוא שוכב על הרצפה, אירן? לא, הוא עומד. הוא עומד. שיר אומרת לו, את נמו לא פגשת. מזמנת את נמו עליו. אוקיי. ידינת מתנמו וכמובן זורקת עליו שני אלדריץ' בלאסט שטי דאון פום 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 כן הראשון לא פוגע, השני כן פוגע זה עוד 9 ריידיאנט, 19 נזק סך הכל השני אוקיי תור נמו? נמו כמובן נושך 17 פוגע? כן, אבל בקושי. 9 פירסינג וסטרנג סייב. סטרנג סייב. You're asking a demon of hell to roll a strength save. כן. Nope. This is a hound of hell, man. זה כלב של מזל רע. רגע, אם הוא עושה פרון לתוך המלכודת, הוא חוטף עוד פעם את הנזק? לא, אבל עכשיו הוא ירפש את הזאב שלך. וואו, אני חייב לומר פוגע? לא, זה 14 הזה, אז שלושה הראשונים פוגעים שזה 7, 10, 17 כלומר 14 כן רגע, אז עושה 24 כן, 24 פחות השלוש זה, זה 21 כי יש לה שלוש טמפוררים בגלל שהוא ייצור אוקיי וזה סטרנקף, נכון? פעמיים הוא היה אמור לגלגל קונסייב כן די מחזיק זה קונסייב, מי קונסטיטושן? וגלגל סטרנקסייב שוב אוקיי and נימו is grappled לנימו לא אכפת נימו, נו! נימו, אם צריך עובר דרכו, אבל הוא לא יכול להתרחק ממנו, הוא חייב... תור צל. אוקיי, שאלה בבקשה. שיר, האם את יכולה להטיל פעם אחת אחרונה נוספת את ה-Sickening Radiant? אחרונה, שיר אומרת לך. אחרונה. אחרונה. זה כל הנקודות של הלחש שלה. אחרונה. בסדר. אין הייסט. צל הולך לעמוד פה, אוקיי? הוא הולך להגיד לשיר, אני יודע איך לסגור את המלכודת הזאת, כבר עשיתי את זה קודם. רגע, נכון, תקעת אותה! לא את זאת תקעתי, את זאת תקעתי, נראה שאחרת תקעתי. את הקודמת תקענו. אחרת תקעתי. את הזאתי ליד הפסלים תקענו. תקענו אותה, שנטרנו את האבן שבולטת מהרצפה. לא, אחרי זה שיר עוד פעם נכנסה למטה. לא, נכון, זאת לא תקעתם. שיר נכנסה למטה בזמן המנוחה, יואל.
האמת שכולנו גם יכולים לעוף מעל זה, אז אין לנו סיבה לתקוע אותה. כן, כן, דילגתם מעל זה. אני רוצה שד במלכודת, זה מה שאני רוצה. אני רוצה שד בקופסא. שד בקופסא עם זה כלב של מזל רע וסיקן אינגרדיאנס, זה מה שהוא רוצה. זה בדיוק מה שאני רוצה. אני רוצה בבקשה לשמור את התור שלי לאחרי שיר. לשנייה ששיר תעשה סיקן אינגרדיאנס פנימה. אני אגב מדגיש, זה קומה למטה, כן? כן. ולסגור על זה. מה העומק של הבור ערן? 30 פיט. זה מושלם. זה העומק המושלם גם. אתם מודעים לו שהוא מגלגל מספיק קוין ל-10 דקה שלמה? אתה מבין שזה לא, אבל זה 10 דקות יואל. זה 100 ראונדים. אני חושב שכרגע... אתה צריך לזכור דבר נוסף, אני לא חושב שיש לו את היכולת לעשות שוב דיספל. כן. אני חושב שכרגע הבור פתוח. כן, אבל אני יכול לסגור אותו, אני יודע איך לסגור אותו. איך אתה סוגר אותו? לסגור ולצקוע. הוא עשה את זה טוב לצעפה. איך אתה סוגר אותו? שיר גם יכולה לסגור אותו. אני לא פשוט, כאילו... אני לא יודע איך להסביר את זה, אני לא בתוך העיניים של צל כדי לראות את המנגנון, אבל אני יודע שכבר סגרתי אותו. לא, לא סגרת את זה. ראיתם שזה נסגר אחרי דקה. בסדר, שיר תנסה בתורה בתור אקשן לתפוס את זה ולמשוך למעלה. היא יכולה להטיל בתור בונוס אקשן. אוקיי. שיר בתורה תשתמש באקשן כדי לנסות לסגור. צל שלף את הכלים שלו וכבר עומד ליד המנגנון, כבר ראית את זה. מחכה לשבור אותו כש... אם היה לי עוד קי פוינט אחד, אם לא הייתי אומר, יאללה נו, לצחוק עם בוא נעשה סטן עם הנגיחות שלי, הוא היה עכשיו בסיילנס, הוא גם לא יכל לפתלי לעצור את הסיקנינג גרדיאנס. אז אוקיי, אז כרגע אתה מוכן לתקוע את המנגנון ברגע שהשער נסגר? כן, ואם כבר אין לי את ה... גם ככה, אז אני אעשה פעם אחת אחרונה נוספת זה שילד על עצמי פשוט דפנס. סקרול, גלגל קוף 10. 5 זה you don't move or take actions this turn. אוקיי, סקרול כזה כזה, what? רגע יואל, איזה שטויות סטרול אתה מספר לנו בקשר המוחי? אברוס. אברוס, נבוא לפה. לא יראה אותו. ידע קצת. אתה מניח שאתה רואה לאיפה כולם מסתכלים, אם יש לך את הדארק ויז'ן. למטה. לא, הוא לא רואה אתכם. הוא לא רואה אותנו. רגע, אין לי וויזדום סייב קודשן? צריך לך בסוף תוכה. אגב, תקשיבו, אני חייב לומר שמה שתכננתי לעשות בתור הזה, ערן, רגע, בסוף תור קודם היה צריך להיות. נכון, אז יש לך, אז יש לך תור. אוקיי, אני חייב לומר שמה שתכננתי לעשות בתור הזה זה לרוץ ולקפוץ head first ואז לנגוח בו שוב. זה יכול להיות יותר מצחיק, אז בוא נראה אם נצליח את זה. רגע, כבר עשינו תור סקרול. סקול מגיע לפה, אני רואה אותו, מבצבץ משהו? לא, הוא בגובה של 10 פיט, הוא 20 פיט מתחתיך, אתה לא רואה אותו משם. סקול, אין לי צ'אנס פור גיידנס. אבל אתה רואה משם שכולם ככה מרחפים על הבור הפתוח. טוב, גיידנס. זה פשוט צרף לי את התור מ... לא, דוד. Do what you think. נגיד שם גארדיאן שהוא נכנס לתוך הדבר הזה והוא לא יכול לצאת. אבל העניין הוא שאתה צריך לקפוץ לתוך הבור כדי שיהיה בטווח של 10 פיט. כי הוא איזה מרחק של 20 פיט מהפתח לחלק התחתון. אם הוא עולה הוא חוטף. אם הוא עולה. הוא יעלה, הוא ישבור את הרצפה ויגיע אלינו. אז אתה הולך לשם ועושה ספיריט גארדיאנס? אני עושה ספיריט של גארדיאנס. אוקיי. אני מזכיר לך שמה שהלכת עכשיו זה... 60. זה לא 60, זה 30, זהו. סבבה. אז... ספיריט אדם. אז אברוס. אוקיי. רגע, אברוס גם פתוח מזה? את רואה את אברוס? אברוס כרגע... כרגע לא רואה הרבה. אז אני...
מכין אקשן שאני אראה את כולה, את כולם, ואז אני אטיל את זה בין. אוקיי, אז עבור סצח אותו. בירבי. כדי להסתכל, אוקיי. ואני לא יכול לעשות כלום. אתה יכול לעשות מה שאתה מאמין שאתה יכול לעשות. אני לא יכול לעשות כלום. אתה יכול לקחת אבנים ולזרוק לתוך הבור. אבל תישאר מחוץ לטווח של כל ספל, אביליטי או כלשהו עם הקונסנטריישן שלך. בדיוק. אפשר להחזיק שני מפלצות כרגע. כן, תשתכל. הוא מחזיק אחת. לא משנה. טוב, כן. אני הולך לפה וז... ומה? זהו, אני מגיע לפה ודודג' אוקיי, קיירו. קיירו, שנייה. קיירו חוטף 9 נזק. נהדר. ותוכה. טוב. תרים את המים, תעשי את המובמנט ותשטוף את עצמך. אוף, אני לא רוצה לבזבז על זה, אבל פאקינג אקשן. אני אמשיך להשתעל פה ולהקיע על כולכם. חסר לך 20 פיט כדי להגיע ל... אני לא אבזבז את השש פניות שלי. בסדר, נו, מה אני אעשה? אני מבזבז את האקשן ואני שוטט את הדבר הזה, או שם את זה עליי, מה שזה לא יהיה. כן. ו... מה? למה התקלח? כן, הולי ווטר. כי זה שם הוא השאיר את זה. כן. מה? שם הוא השאיר את זה. כן, טיפניק מתקלח במים קדושים. כן, חד. ואני אתקדם. אני מניח שאנחנו שומעים קולות של חומצה או משהו שזה פוגע. אתם רואים שפחות, הוא שפך על עצמו מה שנראה כמו מים רגילים, אבל זה שטף ממנו את כל הפס והאיכס שנשפריץ עליו קודם. ואני פשוט מתקדם מים רגילים. אני יכול. שיר. שיר, בתור בונוס אקשן, תעשה קוויקן ותטיל סיקן אינגרידיאנס לתחתית של הבור, ואני... ומסכן נימו כי הוא פועל לפני היצור. ואחרי זה, עם המטטה של המרחפת, היא תרד למטה ובתור אקשן, תנסה לתפוס את הדלתות ולהרים אותם למעלה לאורך המנגנון. אוקיי, זה קוויקן, סיקן אינגרידיאנס ואקשן לנסות לסגור את התור. את הבור. גלגל סטרנגס. כן, בטח. יאללה, 20 טבעי, 20 טבעי. עכשיו צריך להתפלל על הקוביות. 20 טבעי. בבקשה, אמרתי 20 טבעי. וואו. אני באמת, באמת שלא ציפיתי לזה. תקשיב, זה כמו המשחק. אמר לי חבר, אתה תגלגל לאויבים, אמר ידיהם, אתה מגלגל לאויבים, הוא מגלגל בשבילכם. אני מגלגל אחד, זה שמגלגל לנו מגלגל 20. אז אנחנו רואים ככה את שיר ניגשת, נורד פנימה, אמרת שלה, אפילו ככה תופס את צד אחד, גרוב אותו ככה, לא חצה שני, וככה לתוכן שלה למעלה, פום, וזה נסגר. אני רוצה שצא לגלגל Thieves Tools. יאללה צל. איכשהו שיר גילתה את הכוח שיש לאימהות שהבן שלה, שהילד שלהם תקוע מתחת למכונית. כן, אתה מיד ככה אתה שובר שם איזשהו קטע שתוקע איזשהו פין שמפנים שמונע מהבור להיפתח. אתה רוצה לדעת מה היה ה-DC לסגור את הבור? מה? 20. זאת אומרת, היית צריך 20 טבעי או באמת גיידנס טוב מאוד בשביל לעבור את זה. גיידנס של אחד היה מספיק לסגור או כדי לתקוע? לסגור. או, יפה. אז נימו יגלגל את קונסייב. כן. אוי ואבוי. נימו ימות מהרדיאנט דמג'. לא, נימו שורד. יש לו 12. לא, הוא מת, הוא מת. בוינק. שד יגלגל קונסייב. והוא יקשל. או וואו. 22 רדיאנט.
אאו. ושילה ממשיכה לצעוק, לצעוק לבפנים, אני עדיין רוצה את הראש שלך, אל תתמוסס כמו כל השאר. אוקיי, אז... צל, צל, רגע, רגע, צל לפני לסקרול, והגיד לו, סקרול בוא, הבאתי לך מישהו לדבר איתו, ואני אצעק אל השד, אני רוצה להחזיר אותך למקום שבו התחלנו את כל הסיפור הזה, שבו הייתי נחמד אליך והבאתי לך חבר לדבר איתו. חבר'ה, בואו נלך. השד... רגע, רגע, לפני שהולכים... אתם סוגרים את החור ותוקעים אותו, ואז אתם פשוט שומעים מלמטה... בום! וכל הרצפה רועדת. הוא יכול לשמור את זה בשלב מסוים. תור צל. בתור שלי אני ארוץ לפה... ואני אסגור את הפורטבל הול שהשארתי מאחור לתוכנית חילוץ, ואני אגיד לכולם, תקשיבו, אני רציתי לפנות אותנו למעל המסדרון ואז לנצל את המרחק והעיריות שלנו, אבל בסדר. תסגור בבקשה את הבור. שיר עוברת בראש, אני תכננתי לשגר את צל ואותי לצד השני שנסגור גם את הדלת הרחבה. סקרול, האם, האם, האם ספירט גארדנס עובר דרך קירות? לא. אז לא. כתוב שלא. אוקיי. שאלה, הבוקסים, הבוקסים נתן, עשה סדקים ברצפה או משהו, או זה עדיין רצפה ישרה יפה? לא, הרצפה בסדר, אתם ראיתם את ה, את ה, את הסגר של הבור, את הלבנים ששם, רודות ככה, מין כזה לרגע, וכל הרצפה ליד רדה. אתה הרגשת זה גם. אוקיי, סקרול מתקרב עד לשפה של זה. כן, זה לא נכון, זה קודם וואן אוף פיירבול, ומה שאתה עושה זה רדי אקשן שהרצפה זזה, הוא דופק לו. רגע, דרך מה אתה יורד הפיירבול? וואן. לא, אבל, אבל כרגע סגור. לא, כרגע סגור. משהו שברגע שהשד יוצא. אוקיי. וזה היתרון, זה לא ready לקאסט ספל. זה ready ל-use object, זה לא לוקח ריכוז. בסדר. וזה גם לא משתמש בקצב. רגע, רגע. עם אינטקשן, נכון? מחשבה טלפתית. מחשבה טלפתית. תקשיבו, יש פה שני טומס. יש משהו שמכסה את הטומס. בוא נביא את זה לחסות הרצפה. בקושי הרמנו את זה. אבל כולנו פה. אבל ראש, מה אתה עושה? דודג' דה דד. דודג'. I'm gonna stay here behind the statue wreck and dodge. אוקיי. קיירו. טוב, אני ממשיך להתקדם. ואני משתמש באקשן בשביל להחזיר לי one spell מהמטה. אוקיי. זהו. טוב, שיר. שיר אומרת... בוא נראה מה עבר לך. כן. שיר אומרת, טוב, סקרול, אתה תהיה מוכן להפציץ בכדורי, שאני אהיה מוכן לה בצד השני, נמשוך אותו לכיוונך. ושיר עפה לפועל המטטה ונחה רגל על רגל מעל הקבר, מוכנה עם הנדקרוס בו לראות ביצור אם הוא רואה כשהוא יוצא. היא תופסת את השרביט שלה בשיניים כזה, את הנדקרוס בו ביד. בוא נראה מתי הוא יוצא. סליחה אירן, אני לא בטוח אם השתמשתי בצ'ארג' או לא, כי בדף של דיני ביון רשום לי שהשתמשתי, למרות שאני לא בטוח, אז אני פשוט עושה רדי אקשן לג'וג' בלסט אם אני רואה אותו. אוקיי. עשינו, די עשינו מנוחה ארוכה, זה נראה לי אמור להיות לך, לא? אתם שומעים מלמטה עוד כזה, בום, והרספה רועדת קצת. יכול להיות, אבל לא יפה. יש חור? השער לא נפתח, הבור לא נפתח. הבור לא נפתח. הוא שומע טלפתית, נכון? הוא צריך ליצור איתך קשר טלפתיה. אבל אירן? קרוץ צועק עליו, דבר איתי, דבר איתי! נכון, הוא צריך קונסטיטושן סייב. דבר איתי, דבר איתי! וההתקפה שלו הייתה בדיסאדוונטג'. אגב, אם הוא עשה בום, אז כן, אז הוא מקבל. נכון, האביליטי בדיסאדוונטג', אירן, אל תשכח. זה היה 15, לא 18. שנייה.
מה הראשונה של אקזוסטשן? נו. וגם את הקונסטיטושן הוא צריך לעשות בדיסאדוונטג'. לא, זה ברמה השלישית. כי זה סייב. סייב זה ברמה השלישית. שייצור עם סקרול קשר, זה הולך להיות כל כך מצחיק. תורצל. צל מסתכל על פול ואומר לו, מה קאוד עושה פה? בוא כבר. וצל יעשה את דרכו... אנא, ערף, אברוס, בואו, סיימנו פה, בואו, נלך מפה. ואני חושב שהוא מגיע את מפה, אני לא באמת יודע, אני חושב שהוא מגיע עוד יותר רחוק. בואו נגלה. תמדוד. כן. מפה, לפה. זה 70? נראה לי שאני יכול עד ל... רגע. זה 80? 50, 50, 60. כן, אני יכול עד לפה כזה, כאילו עד ל... פה. אבל לא בא לי ליפול, אז אני אחכה פה. בסדר גמור. אוקיי, סקרול. סקרול פותח את הפה, ומה שאתה שומע זה אישה מתבקחת עם בעלה, למה אתה לא מקשיב לי? אני יודע שאתה מכין עוד כדורש? אה? אתה מכין כדורש? אני מכין שיהיה איזה חור או יתרומם התקרה. אוקיי, זה חשוב מאוד. אתה מצפה שהחור ייפתח ויצא משם שד. אני מצפה שהחור ייפתח, אני רוצה לזרוק את הכדורש לרצפה ואז ה-30 פיט יהפוך למין עמוד אש כזה. הטווח של פיירבול הוא 20. 20, 30. ליצור, למלות את כל המלכודת באש בעצם. אוקיי. היא מספיק נמוכה שלא... הוא יכול לפוצץ את הכדור באמצע. אברוס is dodging or following? אברוס ילך מפה. טה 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 טה. ו... dodging. אוקיי. אני... אני בטוח. כל עוד סקרול מחזיק loaded weapon, אני הייתי שומר את ה-20 פיט ממנו. קיירו. אותו דבר, ready action ל-Eldritch Blast. שיר, עדיין מכונה? אתה במיוט. שיר אומרת ביי כנפיים. גם ככה, טראח, הוא ניסה לפתוח את הבור ולא מצליח. כן. לא, קונסייב אבל גם. כן, גם קונסייב. מתישהו במאה הסייבים הוא ייכשל. הוא יוצר קשר עם סקול? לא. שיר פשוט יושבת על קבר, עם מטאטא כזה, מתחת לרגליים מחכה. קיירו שומע קללות הקראיות באביסל. תשלח אותו לסקול, זה העונש הכי... חבר'ה, די, נו, בואו, הולכים. 2, 3, 4, 5, 6. שיר עומד חצר. 7, 8, 9, מה? תהי לשבת על הקברים ולצפות באויבים שלי מכסף. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. מה הולכים שרוצה את הראש שלו? הראש שלו ייעלם קיירו. אני צריכה ללכת לגיהנום בשביל שיהיה לי את הראש. את שומעת את סקרול אומר לך באביסל, נתראה בגיהנום, כי הוא שומע את השד אומר את זה. נכון, השד באמת אמר את זה. השד אחד אמר את זה. זהו? קיירו מבין. תור סקרול. סקרול ב-Ready Action ופונה אליו ומקלל אותו, נתראה בגיהנום, באביסל. סקרול לדי אביסל? לא, הוא מחכה לשביר אמר את זה. אוקיי. אברוס, סטיל דודג'ינג? רגע, 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10. אל תתקרב לאזור שיש בשד. שנייה, חבר'ה, לחש שלך מחליש אותו, נכון? הוא לא עושה לו נזק. הוא עושה גם נזק. אם הוא נכשל. זה 4D10 Radiance. אם הוא נכשל.
ואחד שלא נכשל. יותר מזה, פעם שישית שהוא נכשל הוא פשוט מת. כן. היתרונות של לתקוע מישהו בתוך סקנד גריידינג. רגע, אז אתה כבר לא... אתה כבר לא דודג'ינג. לא דודג'ינג. רצתי כל הדרך. קיירו, עדיין מחכה? כן, עדיין מחכה אותו דבר. שיר עדיין מחכה? כן, שיר יושבת רגל על רגל על ארון של קליפות מתים, מעיפת השיער לאחור. אני חושב שאפשר להגיד שכולנו, כאילו אלא אם כן מי שרוצה לעשות משהו שונה, אבל כולנו פחות או יותר עושים את אותו הדבר. אוקיי. וואלה, יום יבוא והוא ייקשן. קונספשן, אוקיי. כן, עכשיו שיזרוק מלא קונים ומלא סטרים. צל יכול, אם אתה רוצה למיד לזוז? כן, אני אמשיך לשם, לא יודע. לאן אתה הולך, צל? צל נהנה מההזדמנות שלא קדים אחריו. וואי, באמת? הוא עדיין הצליח. 5, ועוד 5, ועוד 1. 11 אפשרויות מתוך 400. זה הסיכוי שלו להצליח בסטרנג. 11 מתוך 400. הבנישמנט בספטורה של אברוס תגמר. מעולה. אברוס יכול להתרכז בדברים חדשים. רגע, שאלה אם אברוס אומר משהו כשהוא יודע שהלך שלו עומד להיגמר. אוי, תן גאד. רגע. בין הל, דמת. לא, רגע, אברוס יודע שהלך שלך להיגמר והולכים לשנים להופיע עוד מעט, הוא אומר משהו? לא, זה שם, זה האפס, הוא הולך לפריימל, ל... למימד הנכון שלו בסוף הלחש. כן. כן, אז הוא נשאר בגיהנום, ילך לגיהנום. כן, הוא נתקע בגיהנום. רגע, אז אתה לא אומר כלום? רק שתישאר בגיהנום. כנראה יותר לעצמי משום דבר. כן, זה נופל את אבן מליבו של אברוס. אוקיי, ולכן לא חוזרים. קון, סייב, סטרנגס, צ'ק. איזה כיף שיצא לו תשע. תקשיב, זה משחק מצחיק. הבלייסון נגמר? 400. זה 11 מתוך 400. נראה לי יותר קל פשוט ככה. זה הסיכוי שלו להצליח. זה הסיכוי. קון סייב, סטרנגס צ'ק. זה הסיכוי. קון סייב. הוא חטף. זהו, נכשל עכשיו. הוא חטף. הללויה. עוד 30 רדיאנט. אז אתם שומעים אותו ככה צורח מבפנים כשהקרניים עולות... שיר כזה יושבת לידך אומרת, זה לא נפלא לשמוע את צרחות האויבים בזמן שעשרים. ואני פשוט צוחק. סקרול מסתכל על שיר, מסתכל על קיירו, ואז שומעים אותו, את ההצלחה שלו הופכת לצחוק. הצלחה של השם, פחד לצחוק של קיירו. עוד מעט, יתחיל גם לגלגל את ההצלות רגיל ולא ביתרון. עוד פעם, עוד כישלון אחד. יש לי איזה לחש האזור. אני מתחיל להטיל לחש. איזה לחש אתה מטיל? Magic Circle. Man going away. זה concentration? זה ritual. השאלה עם concentration. לא concentration. One hour long ritual is staying here. אם הוא לא יצא בעשר דקות הקרובות, הוא לא ישרוד את זה. הוא לא יצא שעה. הוא לא יצא בכלל. לא, הוא לא יצא שעה. כן, אבל הבעיה שהוא יקבל פטר. אוקיי, אז בקונסב הזה הוא הצליח? כן. נו! אנחנו מחכים למתישהו שיקשר עוד פעם בקונסב. אנחנו מחכים. וואו, ערן, כאילו יש לך מזל שלא... תקשיב, אני כתבתי את האחוזים שהוא להצליח בסטרנג. מתישהו אתה תקשר? אוקיי! רגע, השאלה, האם הנעילה לא הקשתה את הפתיחה? כן, לכן הוא צריך להגיע לזה כל הזמן. אז אתה רואים אותו ככה, אחרי משהו כמו, אני חושב דקה, שפשוט ככה בום, בום, פשוט ככה קרח יוצא החוצה. פשוט...
הוא פול אלדריץ' בט. הוא יוצא החוצה, אתם רואים אותו ככה מרחף במסדרון ככה כמו סופרמן עם הרגליים שלו ככה קצת כפופות ובאוויר. הוא פשוט ככה פיירבול. האמת? בוא נבדוק כמה זמן זה יצא. זה יצא דקה וחצי. במשך דקה וחצי הוא מרביץ לקיר. 90 פיירבמט. אוקיי. סייב. 90 פיירבמט. למה 90? וונד, 6 צ'ארג'ים. 11 די 6. יצא אבל 37. יצא 37. למה? בלבלתי בזה. לא, ה-90 זה הדקה וחצי שלקח לו לשבור את זה. 37 פיידמט, אוקיי. רגע, אבל רן, וויזדם סייב. כמה זמן מחזיק ספירט גרדיאן? 10 דקות. וויזדם. פליז. שנייה. הטלת פיירבול. הוא הצליח בגלגול והוא פייר רזיסטנט. אז 37 לחלקה 2 לחלקה 2. 18, 9 דמג' ואתה רואה ככה, זה ככה מתכופף סביב זה, מגן על עצמו וגם אתה רואה שזה קצת בוער עליו ומיד נחבא והוא יעשה wisdom save 21? בסדר, הוא חוטף חצי גלגל אני אוהב שזה כחול, זה נורא משעשע כן, כחול זה אחד, זה מקסימום ומינימום צחוקים 12-6 half movement כן, אתה רואה אותו פשוט ככה ממש מכוון לתפוס אותך בתפרים שלו אתה רוצה רגע, הריאקשן של כולם עובד. אה, כן. אז שני אלדריץ' בלסט שלי אליו. מעיף אותו מהשטח? אבל למה? אני מקווה ששיר הכינה את זה והתעיף אותו חזר אליי. למה זה מעיף אותו לכיווננו? שיר, תחזירי אותו למקום. שיר, תחזירי אותו. בסדר, רגע, אבל קודם כל שיר הכינה אנד קרוסבואו כי היא לא רצתה לבטל על הריכוז. מה הקשר של ריכוז ואלדריץ' בלס? כי אם הייתה עושה רדי לספיין הייתה מאבדת את הסיגנל. צודק. אז זה 7 פירסינג רגיל, שזה כנראה 3, אבל זה משהו. ואני צורך לשיר, זמן לשחק מתקות. שם. אוי ואבוי. תן לו לידכם. אז שים אותו איפה שצריך להיות. זהו, אני חשבתי על זה אחר כך. שים אותו איפה שצריך להיות, הוא לא רואה את הקרב הזה. כן, חשבתי על זה אחר כך, אבל... גם רציתי רעבה. תחזיר אותו איפה שצריך להיות. אוקיי. אוקיי, זה 7 פירסינג חץ רגיל. ו... אם צל רוצה להגיד לי בשקט מה הוא עושה, זה גם בסדר. שואל ביטני למומנט. צל החליט ללכת לסאונה בזמן שכולנו... כן, צל החליט לחץ. תור סקרול. יואל. יואל? אתה על מיוט. עכשיו כבר לא. אני ממש מקווה שאני אפגע את האלדריץ' פלאסט האלה. מה שאומר לי שהתעלמנו מכל הלינגרינג אינג'רי עד עכשיו על השדים? קונסייב. נכון, אני עשיתי גם לינגרינג אינג'רי עכשיו. אבל יש לו ירידות, לא? עדיין לא. רגע, תן לי רגע לזכר. בלייט, 30 פיט, קונסייב, נקרומטיק אנרג'י, דריינינג מויסטר וויטליטי. אוקיי. הוא יצליח, זה סתם הטלה, אבל... פשוט ייבשת את החדר. ערן, אנחנו עדיין משחקים עם לינגרינג אינג'רי? כן, למרות שאנחנו כל הזמן שוכחים מזה. אוקיי, אז יצא לי 20 טבעי כשעשיתי עליו אינג'רי בלסט. אני אומר בואו נפסיק, אנחנו כל הזמן שוכחים מזה. אוקיי. אז בואו נוריד את זה, סבבה. טוב, נקסט.
כן, אז אתה מייבש אותו ל-19 נקרוטיק דמג'. כן. אברוס. שלו בלייד, רמה 2. איפה ההתקפה שלך? איפה הדמות שלך נמצאת? מה זה אחרת הזה? איפה הצלב? איפה הדקסטריטי דמג'? אני פשוט רציתי שזה יראה את הלחש. כן. זה, אני... צלב, פל, איפה זה... מן את זה בתור התקפה. אוקיי, מה? זה צריך להיות ביתרון, כי זה חושך. כן. אז גלגל, אתה מתכוון, גלגל די 20. גלגל די 20. אל תוותר על הנזק. זאת אפשרות, כן, לגיטימי, אני מקווה לזה. כן? יש? יש לך מצד ימין את הדייס רולר, פשוט גלגלך סקוף 20. כן. 20, האם פוגע? 20 פוגע, אז 18 דמג' סייקיק. רק משהו אחד אני רוצה להוסיף, בזמן שהוא ניסה לצאת, כל הזמן הזה, גול עם הפולטור מקשקש עם המקור, שומעים תפילה של אל האור, של איזה נזיר, באיזה מקדש, איזה אל פיילור כלשהו, את הדרשה של פיילור, אני חושב שצריך להיות טוב, להיות נחמד. איזה יופי. אתה לא רוצה לנסות עם זה? אתה לא רוצה יתרון? אתה לא חייב. לא שמתי לב רגע. תן מעצמך לקבוצה, תנסה לעשות קריטים. לא בא לך? מה הסיכוי? מה הסיכוי? 7 פעמים ברצף, מה הסיכוי 20? מה הסיכוי? כן. אז 38 פסייק דמג. שנייה. האם הוא שבר את הריכוז על הקונפיוז? אני צוחק. רגע, מה הרמה בשנייה באמת של אקזוסטשן? זה חצי מהירות, ערן. אני לא בטוח שהוא היה מוכן לעלות למעלה. כי היה חצי מהירוץ גם מהסיקנינג ריידי, גם מהזה, גם מהנו, מהאקזושטין וגם מהספירט גרדיאן. לא, הספירט גרדיאן חטף אחרי שהוא נכנס למקום. כן, נכון. צודק. הוא בהאף מובמנט. נכון, לא, נכון, גם הוא לא הלך, זה היה קיירו שדחף אותו. כן. אני דוחף אותו למקום הנכון. שנייה. אני חושב שלך יש תוהית גבוה יותר משל שיר. אולי היא תפספס. אולי לא נחזיר אותו לבור. אוקיי, אז שנייה, זה עוד 20 psychic damage? כן. 38 סך הכל. טף. זה מה שאמר לנו האלון. אוקיי, מעולה. מספור מאוד קר. מעולה. זהו. קיירו, how fun. כן. אני אוהב את זה, סקרול, מכין שרביט להפציץ באש, שיר יושבת על ארון של קליפות מתים, מחכה, קיירו, תור קיירו. מעולה. קיירו, אל תפספס, בבקשה. אני, כן, מכוון את השרביט עליו, ואני אומר לו באביסל, אתה טיפש, ולגיהנום תלך. ואני יורה לו שני אדג' בלס. ברגע שאתה אומר לו את זה, הוא מחזיר לך, אתה אומר לו את זה, יורה לו אחד, פשוט נכנס לו לחזה מצד שמאל, יוצא מהצד השני, בקושי מפספס את שיר שמאחוריו, ואז פשוט ככה מסתכל עליך ואומר, באביסל, לפחות אני כבר לא אהיה כאן. ואז הוא נמס על הרצפה. איזה מסה שאני מאבדת את כל האשים. מה אמרת לו אותו? אמרתי לו פשוט שהוא טיפש ושהוא הולך לגנום. כי קרול הולך לשמור את זה. אוקיי. אתה טיפש, תלך לגנום. אתה טיפש, תלך לגנום. אז קרול חוזר את זה. דרך אגב, יש לכם מולכם בור פתוח. כן. שיר יכולה לשלוח את המטטל עד למרחק מייל
לאזור שהיא רוצה, אז מטאטא מתחיל לרחף לכיוונכם, בזמן שהיא ממשיכה לשבת על הסרקופג. אני אף עם המגפיים שלי, פשוט דף מעל זה, ונפגש עם כולם. אני תופס את המטאטא בעובר גם. איזה יופי. ואז שהיא עושה ככה והמטאטא חוזר אליה. בוא נחזור. כן, פתחת כבר את הדלת. בשנייה, אנחנו בכל זאת שומעים את אברוס אומר, צל, פתחת כבר את הדלת, ואנחנו עושים קאט, אנחנו רואים את צל עומד מול דלת שחורה משחור, מחזיק יד אחת של מומיה ביד, ואנחנו רואים ככה, מנסה ככה, הוא בדיוק מביא אותה, בדיוק מכוון, מתקדם לכיוון הדלת, ואז מאחוריו אנחנו שומעים כזה, ז'יפ, ז'יפ, ו... ואנחנו רואים שני גולמים ענקיים מתקדמים לכיוונו. אוי לא. אין לנו סלט. הבנתי מה הוא... הייתי רעב. ותור צל. מה צל עושה עכשיו באמת? מה צל היה? As a free action, placing the hand on the door. אתה מניח את היד של המומיה על הדלת. רגע, הוא לא לקח שתיים? ואז הדלת פשוט... האם הגלמים נעלמים? לא. דרך אגב, אתה שומע בראש שלך את שיר שואלת, אומרת, סל, איפה אותה? אני צריכה לשחרר משמש. אתה מסתכל, החדר נפער לפניך, הוא בגובה של 20 פיט, והוא נראה כאילו הוא כולו חצוב בסלע. לדלת מבפנים, כשאתה פותח אותה, יש באמת ידיות שאפשר להחזיק, שאפשר בקלות לפתוח כלפי פנימה או לסגור, אם רוצים. ולאורך כל הקירות יש עורקים של משהו ירקרק מנצנץ. בחלק, בקיר הדרומי, פה, יש שטיח קיר עצום, שמכסה את כל הקיר, 40 לרוחב, 20 לגובה, שמתאר ממלכה גמדית מפוארת שגרה בתוך ההר ועם כל המאפיינים שאתה צפה, אנשים עובדים, אנשים מוצאים אבנים, שורדים למלך, אבל הדבר הזה ממש ישן ומתפורר. ובקיר המזרחי, פה, יש קשת מאבן, ככה בנויה יפה כמו שאתם מכירים, אבל בתוכה יש מראה. וחרוטים לתוך הקשת, יש המון המון עיניים סגור, עיניים פשוט פתוחות. ויש שם משהו שכתוב בקומן, אתה צריך להתקרב כדי לראות את זה. I'll do that then. חבל שאתם לא רואים מה קורה פה כרגע. יש שני גלמים ענקים מאחוריי, כאילו. לא, אבל אתה יכול לסגור את הדלת לעזאזל. אני לא בטוח שאני יכול, אבל אני הולך לנסות, אני הולך להיכנס פנימה ולנסות לסגור מאחוריי את הדלת. אז יהיה אקשן שלך, אתה סוגר את הדלת. לא בטוח שזה יעבוד. ואני אתרחק למטה, שים לב להגדרה שלי. אני רוצה להתרחק. למרחק... אתה יודע מה? אני אעצור שנייה מול המראה, האם אני יכול לקרוא את מה שרשום שם? כן. כשאתה עומד על המראה, אתה יכול לראות שכתוב שם... השער לא יכול להיחווה מאלו שלא יכולים לראות. מה? השער לא יכול להתחבא מאלו שלא יכולים לראות. שנייה, אני אתחיל את זה שוב. אני יוצא מניים. אני יוצא מניים. השער לא יכול להתחבא מאלו שאותם הוא לא יכול לראות. אתה צריך להסביר, לא? אני צריך להיות. אני צריך להיות אינביזיבל. או שאתה יכול להתחבות. לא, לא, זה הרבה יותר פשוט. תכסה את השאר בבד. נכון, נכון, אתה צודק. זרוק את זה לבד. אופשט לעשות דארקנס. אבל עכשיו אני אצמד לפינה התחתונה של החדר. אוקיי. עידן, הולכים להמבר הולק,
ואתה יודע, skin them, ואז יש לנו אור עווה לחסות את העיניים. או שאני אעשה להתחבות. סיימת את אורך? אני סיימתי את אורי. תורצל, תור סקול, סליחה. סקול רגע, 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 אני חייב לשאול. היה להם המון המון תורות, בכל התורות האלה זה כל מה שהספקתי לעשות? טוב, סבבה. היו פה 9 תורות שבו הוא ניסה לשבור את הרצפה. אנחנו עושים קצת סנכרון תמטי. איזה וויש, איזה וויש. סקול לוקח לפיק שהוא לקח מהגמד, ומתחיל לחפור את המיצים של השד כזה, מחטט בזה. זה כבר נעלם, זה פשוט ככה נספק לתוך הרצפה, כמו בטיימקופ, זה פשוט ככה נמס ונספק לתוך הרצפה ונעלם. הם עשויים אך ורק מנשמה, בגלל זה הם לא נשארים בעולם הזה, שלמים. הוא מחזיק את הפיק ביד אחת, את המגן של הגמד ביד שלי, ואז צועק באנדר קומן, אמא שלכם חולדה מהמקים. זה כל מה שאילה באנדר קומן, ומתחיל ללכת מבסוט מעצמו שהוא מחזיק את האנדר. אתה מבטל את הספירט גרדיאנס או משאיר את זה? זה לעשר דקות ולא אכפת לי, אז אני נשאר. אוקיי, תלך לאן שאתה רוצה, אברוס. אברוס גם ילך. אני בעד לעשות שורט רסט, אני אומר. כן. אני בעד למצוא את זה. בוא נמצא את צל. חבר'ה, תתחילו שורט רסט, הכל טוב. צל יסתדר. לא, לא. הוא זה שבחר להיעלם. אוקיי, אני פשוט מעביר את כל התורות שלכם. אני אעביר את כל התורות שלכם, תתקדמו כמה שאתם רוצים להתקדם. שיר, הוא זה שהשאיר אותנו הם כבר מאחור להילחם בשד הזה. הוא השאיר אותי לבד, הוא השאיר אותי לשמוע את המוזיקה של בחיות האויבים שלי. זה מוזיקה טובה. בסדר, ואם זאת הוא זה שעזב, כולנו כאן ורק הוא לא כאן. תוך כדי ששירה סוגה להתבקח אני קראתי לכם לבוא איתי, אני ידעתי שהוא ימות שם למטה. הוא לא ימות למטה. תוך כדי ששירה סוגה להתבקח עם קיירו, צלמי הולך בשקט בשקט מאחורי שיר, מרים את המגן שהיא רצתה. תביא לי את זה! לא, זה מאחורי שיר. מעולה. להתפסס את המגן. איפה אברוס? אני צריכה שיבדוק לי את זה. אנחנו לא מנסים להציל אותה קודם? נכון, קדימה, נצל. אברוס, לא אמרנו שצל במצב טוב, הוא יודע להסתדר בעצמו. הוא זה שנעלם, אני מזכיר לכם. הוא זה שנעלם בזמן שאנחנו נלחמים. הוא אמר לנו גם לבוא. GM, בכל הזמן הזה, לדעתי הייתי כבר יודע מה קורה עם הגלמים. רגע, אני רוצה לתת להם להתקדם קצת. אין לי מושג לאן ללכת. אנחנו עדיין לא בטוחים מה אנחנו מתקדם. גיליתי קצת מהמפה בשבילכם אם זה עוזר. אני לא בטוח, בגלל שגילית אני לא... אני פשוט זוכר את הדרך, אבל אני לא בטוח ששיר אמורה לזכור. והוא מאוד מאוד כבד לי גם, אז בואו נבטל את האדוונס, אם זה... כן, בואו נבטל את זה. אוקיי. חבל, אבל אין מה לעשות. אני אומר לכם, ומתי הפעם האחרונה שאני אמרתי לכם בואו אחריי והלכתי ואתם באמת הלכתם אחריי. סקול מתחיל לעשות לך ככה. המפה הזאת היא 55/68. קומה 7 היא בערך אותו גודל, לא משנה. בכל מקרה אני מאמין שצל יכול להתראות. אברוס, אני בטוחה שנמצא את החברים שלנו אם נעקוב אחרי החצים של צל. אוקיי, אני מצטער לבשר, אבל כל המפות בערך באותו גודל, סליחה, המפה 10 הרבה יותר גדולה. אוקיי, אוקיי. אז רגע, שנייה. כשאתם מתקרבים, אתם רואים שעדיין יש פה גלמים שכנראה פשוט ככה הולכים. שיר מסתכלת על הגופות נשאבים אל המקדש. סקרול בינתיים, אני בשורט רסט, תעשו מה שצריך, תנוחו, תהנו לכם. אתם מגיעים שם למקדש, אתם מגיעים למרכז המקדש ואתם רואים באמת את הגלמים ככה נשאבים חזרה לתוך האלטר, והדלת שרציתי לפתוח סגורה ואין צל. שיר מתחילה לזרוק אבנים על הדלת וצועקת, צל, איפה אתה? אתה יודע שאנחנו יכולים לתקשר איתו, אולי לא עברה שעה. היא צועקת לו במוח, איפה אתה, וזורקת אבנים על הדלת, קיש. אוקיי. אני רוצה לנסות להתחבא.
בדרך אתה בחדר חשוף לחלוטין. אוקיי, בסדר. אתה יכול להתחבר אחרי הפינה, ואז הם לא יראו אותך שהם יסתובבו. יש לו בור, הוא יכול פשוט לשים בור ולהיכנס לבור. אוקיי. בדרך לבור, קרול סופר פעמים וממלמד משהו שבאף אחד לא מבין מה הוא אומר. הוא ממלמד בשביל למלמד, הוא מחכה קולות של מלמול, תוך כדי שהוא סופר את הפעמים שקיירו כנראה הלך מלמול באצבעות, אבל אחד לא מבין את זה. טוב, אני מתחיל שורט רסט. אנחנו קרובים לשלוש שעות משחק. אני נשאר עם הגב בינתיים לקיר כאן ומתחיל שורט רסט. טוב, רגע, אם אני אלך לדפוק על הדלת, היד תעקוב אחרינו, נכון? או רק אחריי? צלו. שיר, תעשה לי טובה, אם צלו עונה לך בקשר הטלפתי, הוא כנראה עסוק מיותר מדי. אבל אני צריכה למצוא את החרב. החרב תהיה כאן גם עוד שעה, בואו ננוח. כמה גלמים הולכים? 60 או 30 או 20? הבעיה היא לא הגלמים, הבעיה היא היד. עזוב את היד כרגע. אירן, אפשר להגיד שעשינו שורט רסט? כולכם מסכימים שאתם עושים שורט רסט? כן. סקול עושה שורט רסט תוך כדי שהוא הולך ומסמן מין קו עם גיר. יכול להיות ששכחתי משהו? איפה הגלמים אמורים להגיע? אירן? כן. תוך כדי שורט רסט אני מנסה לחשוב על מה קרה כאן בדיוק, למה נגיד החוזה לא עבד או שהוא הפר את החוזה או מה בדיוק קרה כאן. שיר על הדרך שואל אותך, קיירו, איפה הסימן שהשט שם עליך? אוקיי, אתם עושים שורט רסט ואנחנו נסיים בזה. קיירו, תגלגל לי רליג'ן. אוקיי. קרול בן... ערן. בזמן שאתה מגלגל רליג'ן, סקול אומר לך, אתה טיפש! שנייה, חכה רגע, תן לי גלגול רליג'ן. שש! אין לך מושג, זאת אומרת, עשית עסקה עם שד דבר, אז... שאלה, האם זה באדוונטג' כי זה קשור למישורים, ספר של המישורים? לא ממש, זה קשור לדברים שלא באמת כותבים עליהם. אוקיי. האם לשיר גם מגיע כי לא, כי קיירו חושב על זה לעצמו. כן, לא, אבל שיר מחפשת עליו סימנים. מי משאיר לי סימנים מוזרים על הרצפה? אני. גם אני. כן, אבל ערן, שיר מחפשת על קיירו סימנים לעסקה. וקיירו, אפשר לבדוק, אולי גם עליי יש סימנים, אולי גם עליך יש. הסימן היחידי שאת יודעת עליו זה מה שהוא אמר, זה המטה שלו. ולא נראה שמשהו השתנה בו. ואין לך מושג, אין לך מושג, זאת אומרת, עשית סקרט עם שדים, זה היה אמור לעבוד. ערן? כן. לשם תחושת ההתקדמות שלנו, תגיד לי אם אפשר לעשות את הדבר הבא. כן. אני הייתי רוצה לנסות לעשות דארקנס ולראות האם בגלל שיש לי בליינד סייט, עכשיו אני גלה לי. זה אחד. אם הוא נגלה לי, אז אני חושב שיש כמה דברים שאנחנו יכולים לעשות מאוד מהר כדי לקדם את המשחק ולהגיד שסיימנו את הקומה הזאת במפגש הזה. אוקיי, אז דבר ראשון, כשאתה בפנים, אתה מרגיש כאילו כל ההר יושב לך על הכתפיים. אבל זהו, אבל זה לא מרגיש לא נוח, זה לא מרגיש כאילו אתה עומד לקרוס, זה מרגיש כאילו כמו אחריות, כמו כוח, כמו... כמו לראות למרחקים. ושנייה, כשאתה מטיל דארקנס על השער, שום דבר לא קורה. אוקיי. ואתה משלים שורט רסט? אני השלמתי שורט רסט לפני. אוקיי. אנחנו עושים פה, נכנסים לתוך השורט רסט, ואנחנו בסוף השורט רסט נעצור ונמשיך בפעם הבאה. למרות שאם זה לא היה עובד, אז הייתי יוצא לחבר'ה שלי, ואז היינו אולי יכולים להגיד שאנחנו מנסים לפתור גם את החידה הזאת, אלא אם כן אתה אומר עכשיו, יש עוד יותר מדי לקומה הזאת כדי לסיים אותה עכשיו. לא, אין יותר מדי. אז אולי ניקח את ההנאה מזה שהתחלנו טיפה יותר מוקדם ולא נגיד 3.5 שעות? אני גם די צריך לשירותים, וכבר, ואני רוצה לעשות כמה דברים שאני צריך לישון, אז בואו, אם אתם רוצים לסיים את הקומה, בואו נסיים את הקומה, כי באמת לא נשאר הרבה. אז אם אתה רואה שדארקנס לא עובד, אתה פותח את הדלת וקורא להם?
אני חושב שאני אנסה לחסות את העיניים. אם זה לא עובד, ויש לי כאילו את השעה כדי לחסות את העיניים, יש לי את השעה כדי, לא יודע מה, להסתיר את העיניים, כן. איך אתה עושה את זה? מה היה הוורדינג שאמרת לי? The gate cannot hide from those it cannot see. אני חושב שאני אעצום עיניים, ואנסה להיכנס דרך המראה. כשאתה עומד מול המראה, אתה רואה את עצמך במראה, וכשאתה מטיל חושך אתה לא רואה את זה, אבל אתה מרגיש, אתה יודע שהמראה שם, אתה נסה לעבור דרכה ככה סתם, שום דבר לא קורה, גם כשאתה עוצם עיניים, אתה פשוט מרגיש את המראה ויוצר אותך. שאלה ערן, כי שכחתי שיש לי אינספיריישן, אני יכול לגלגל עוד פעם את הריליג'ן? לא. שאלה שאלתי אחרת, אם הוא עוצם את העיניים ומחזיק את הסכין, הוא עדיין רואה? זה לא ש... זהו, בליינד סייט זה אחד הדברים היותר קסומים ולא מוגדרים. זה אפילו לא, זה לא אקו-לוקיישן, זה לא דבר כזה. זה ממש, הוא יודע איפה הדברים נמצאים. זה כאילו, אוקיי, תחשב על זה ככה. איך ש... זה די כמו איך ש... זה אפילו לא איך שדדבל עובד. זה כאילו, 30 פיט ממנו, הוא מרגיש כמו את הגוף שלו. ראית אבטר? את הסרט אנימציה או את לאסט איירבנדר? האנימציה. לא, לא ראיתי לאסט איירבנדר. הסדרה. לא ראיתי לאסט איירבנדר. סדרה, לא הכחולים. כן. אז טאף. לא. זה טרמוסנס. אוקיי. על כל פנים. The gate cannot hide from those it cannot see. אני מניח שבכל הזמן שהייתי פה, אני לא מצאתי פתח סודי כלשהו. לא. הכל פה נראה כאילו, זה מערך עצובה, ומערך עצובה הכי יפה שאתם ראית. פשוט הכל פה מדויק. עם בד, גלימה, whatever. גם, לא מה קורה. מחזה את העיניים? אין לך שכם מספיק בשביל לחסות את כולם. יש בד רולים בתוך ה... לפחות ישיר יש בתוך ה... יש די הרבה דברים בתוך ה... אז אוקיי, אז יש לך מספיק בד בשביל לחסות כל השאר, אבל אתה לא שומע כלום. אתה לא קורא כלום. הבנתי. טוב, אני פונה לחברים ואני אומר להם, תקשיבו חבר'ה, הגלמים עדיין ערים וחיים, הדרך לעבור אותם זה לרוץ פנימה, הספיד שלהם הוא כך וכך, אם אני לא טועה, הם זזים 20 פיט. הם דייטים, כן. כן, אז קרונית אפשר פשוט להמשיך לרוץ אליהם, תגידו לי מתי אתם נכנסים ואני פותח לכם את הדלת. אתם חייבים... אתה לא מעדיף להביא לנו את הבור ולקפוץ עם הבור פנימה? אני לא יכול לקפוץ, אני יכול לרוץ. אפשר כאילו לעשות את זה. ואני מזכיר לכם, שכל דבר, כל החדר שבחוץ מואר לחלוטין. כן, אני לא יכול לקפוץ, אני יכול לרוץ. אני על המטאטא מהירה מספיק, אני אכנס ראשונה ואני אשלח את המטאטא אליכם. עוד משהו, עוד משהו לגבי עידוד התקדמות, אני יכול לעשות הרבה יותר, אני פשוט לא רוצה לקחת לכם agency, אני לא רוצה להגיד לכם מה אתם עושים. טוב, אז ערן, ראית את זה? את? זה. כן. תצא החוצה, ניכנס לחור פורטבול ותיכנס פנימה. כן, תזרוק את החור. אוקיי, רק לפני זה אני שואל אם יש לנו שעה שאני אזמן בחזרה את העוקץ. לא, אתם עדיין, אתם עדיין לא סיימתם שורט רסט, אתם עדיין תוכנו של מה לעשות. אני לא חושב שאני יכול לזמן תוך כדי שורט רסט לעשות שפיים פמילי. אתה יכול להשתמש בלחש ולהטיל את זה 10 דקות. האם אתם רוצים שצל באמת פשוט יצא החוצה בשיא המהירות, יסקו לנו לפורטבול הול, חזרת נימה בכל המהירות ויפתח את הפורטבול הול? אני אשמח בבקשה. רגע, אני רוצה לפני זה שעה לזמן את האם שלי בחזרה, האם כולם בסדר עם זה? אתה לא יכול לעשות את זה בתור ריץ'. אתה לא יכול לעשות את זה בפנים? חבר'ה, הוויכוח הזה יקר, סבבה. שילמנו עוד שעה, בואו כולם פנימה. כן, חכינו עוד שעה. יש לך את זה, אוקיי, מגניב. איפה פול? רגע, אז עשיתם שורט רסט בחדרים נפרדים? כן, כן. כן, שני שורט רסט בחדרים נפרדים. אוקיי, אז... רגע, אז אבר עושה שורט רסט, שיר עושה שורט רסט, כל השאר שורט רסט בצל, אבל קיירו בזבז את הזמן הזה בלזמן את עוקץ. לא, אמרנו עשינו שני שורט רסט, כדי שיהיה לו גם לחש להטיל.
הוא רצה להטיל ולחדש את הלחש. אה, לא, זה ריטואל. זה ריטואל. לא, אבל לוורלוק יש יכולת להטיל ריטואל? לוורלוקס, אני לא חושב שיש ריטואל למען אמת. לא, אין ריטואל. אין. אבל גם ככה לוקח לו שעה לחדש את הלחשים. חבר'ה, הביקוח הזה הוא סתם בזבוז זמן. כן, אני אשלם שעתיים. שוב, אני אומר לך, אני אומר לכם, אם תגידו לי מה התוכנית, אני יכול להגיד לכם איך היא עובדת. אנחנו נחיל שעתיים, כדי שהוא יזמן את העוקץ. אחרי זה, צל יוצא עם הבור, להחזיר עוד, אנחנו נכנסים לבור, והוא רץ חזרה מהר פנימה. שנייה, השאלה, למה אני לא יכול לעשות את זה בתור ריטואל? כי אין לוורלוק שהוא לא טום ריטואל. אבל מה שכתוב על Pact of the Chain ואני מדביק לכם You learn the plan from your spell and can cast it. אה, אז יכול להיות לו ריטואל, אז תקין ריטואל. אה, אני אמור לכם. אוקיי, אז אמרתי את זה כריטואל. מעולה, יש לי טעים וכולנו נכנסים. כולנו נכנסים. יאללה, יאללה. אוקיי, אחרי שעתיים בחוץ הוא מביא אתכם פנימה ומרוץ אחרי ה... למה זה נתקע לי? אתם מזיזים לדברים? אל תזיזו דברים. אני לא מזיז כלום. אל תזוזו. I'm trying to do this. למה אני לא מצליח לכל הרוחות? רק אל תתבלבל בטלפורטציה ואז יהיה לי את הראש של קיירו ואת הגוף שלה. זה בסדר, נשאיר, אין בעיה שיהיה את הראש של קיירו, של סקרוט. אגב. אגב, רק שתדעו, כשכולם נמצאים בחדר אחד לפני שאנחנו עוברים, אני אומר, אני מצטער ל... אני מצטער כולכם שסקנתי אתכם, זו הייתה טעות שלי. הכל בסדר, אני... אז בריצה מהירה, כשנכנס נימה, אתם רואים ש... רואה שוב, הגלומיקה יוצאים, אבל פשוט מהיר מדי, ונכנס נימה וסגר דלת, ומבחינתכם... אוקיי. שיר, תן לי לעשות רגע, אני ממש רוצה לעשות משהו קטן. שיר לוקחת מתוך הבור את אותה מראה שמצאנו במבוך פה ומנסה להניח את זה מול המראה הזו או מול השער לראות שהשער יראה את עצמו. אגב, אתם נכנסים פנימה, אתם רואים שצל looks like a million bucks. הוא נראה כאילו הוא בילה שבוע בספא. אוקיי, ואני מניח ששיתפו אותי בכל המידע, אז בינתיים אני מנסה גם לראות דרך העיניים של עוקץ אם הוא רואה את הפורטל כי הוא בלתי נראה. רגע, מההתחלה, מי עושה מה? שיר לוקחת את המראה ומניחה מול השער ומול המראה, רואה מה קורה כשהשער רואה את השער. כלום. אוקיי, אני משתמש בראייה של עוקץ בשביל לראות אם אני רואה את השער, כי הוא בלתי נראה. כן, עוקץ רואה את השער. מעולה. אז מצד, לא, הוא רואה את הקשת עם המראה. לא, אבל האם יש איזשהו שער שאנחנו לא רואים והוא כן רואה? לא. הוא בלתי נראה? לא. סקרול ניגש למראה, תוך כדי שהוא הולך אחורה הוא מסתכל, תוך כדי שהוא הולך הוא מסתכל טיפ טיפה אחורה, ואז הוא אומר בביסל, אתה טיפש, נתראה בגנום, לגיבון סקרול. ואז הוא לוקח את האצבע ומתחיל to poke the eyes. הם עשיות מאבן. הוא נראה ממש מאוכזב והולך משם. אמרת שניסית את הקסם של דארקנס, נכון? כן. שיר משחקת במראה שיש לשער, מנסה לראות אם אפשר להזיז אותה, איך היא תפוצה. היא מקובעת בקיר, היא פשוט כנראה גם סגורה על ידי האבן, היא לא עושה שום מקום. אני רוצה 10 דקות בשביל להטיל דיטקט מג'יק. אוקיי, היא בבירור קסומה, אם לא טועה הלך, מה שמתאים לזה זה ושיר גם שואלת אפרוס, למה שיהיה כתוב קונג'וריישן, למה שיהיה כתוב בקומון בתוך שער של גמדים? זהו, אני רוצה כאילו לחקור, להיזכר אם קראתי משהו. אז שיר יכולה לגלגל אינטליג'נס ואברוס יכולה לגלגל אינטליג'נס, או שמישהו יעשה זה ביתרון? אני... אברוס ביתרון, בבקשה. גיידנס? אוקיי. אני רוצה להציע משהו... אני רוצה להציע משהו... רגע, לא, זה ביתרון. זה ביתרון. רגע, זה רק אינטליג'נס? לא, אני יש לי... point of exhaustion. ממה? מהשד, הוא העיר אותנו כל הלילה. נכון. עד, וואי. איזה קרב שונה. רשמתי את זה. נכון. אז אתה צריך לסמן עכשיו. וואי.
רגע, היית... זה עדיין 15 כי זה הגלגול הרגיל. שון, אבל... אתה קיבלת גיידנס. כן, יואל אמר גיידנס לפני הגלגול. השער... כן? רגע, ערן, הוא לא מקבל איזה proficiency של knowledge או investigation? לא. נו, אולם אתה כל כך איתי. קיביתי את ה... אוקיי. השער הזה הוא דומה, הקשת הזאת היא דומה לכל הקשתות שראיתם עד עכשיו, של שפוזרות בכל המבוך שראיתם עד עכשיו, ו... זה די ברור לכם שזה לא הגמדים שמו, זה מישהו אחר שהיה פה אחרי זה, שם. אני רוצה להציע משהו דרסטי ולשבור את המראה. Go for it. אוקיי. סבבה. לוקח את המטה, עם הצד, לא עם הצד של הגולה, עם הצד של המטה, ופשוט מנסה לשבור את הזכוכית. אתה מנסה ככה, ואתה אפילו לא שורד אותה. עיניים קסומות? כל הדבר הזה זוהר לך בקונג'וריישן. רגע, רגע, אבל נו, אברוס, מה עם המגן החדש שלי גם קסום? זה המגן של המומיה. כן, הוא זוהר באבג'וריישן. הפייק לא, הפיק לא. אברוס, תבדוק לי אם זה המגן הקסום שתופס חצים. אז כן, עד ש... רגע, מי שעשה לו אטונמנט בזמן המנוחה? לא. שהיא רוצה שאברוס יבדוק לה לפני שהיא עושה דברים טיפשיים כאלה. אז דבר שאני מישהו, אני מקווה שאני יודע, שיר יותר חכמה מדירק. סקרול לא מחזיק אותם עדיין? כן, לא, את המגן הוריד על הראש של שיר. הוא הביא לה מכה בראש, שיר פשוט... אז לשיר יש את המגן מחדר 29F, ולסקרול יש אדמנטיין וורפק. ואתם רואים ככה, זה מוטיב וחוזר פה, במיוחד בקומה הזאת. כל דבר ירקרק וזוהר ומנסנץ, זה אדמנטיין. אוקיי, אתם יכולים בבקשה לעמוד בדרך ביני לבין השער? בסדר, שיר עומדת שם. חכה רגע אחד, אני מנסה משהו. עוקץ עומד מול המראה, האם הוא רואה משהו שונה? שהוא בלתי נראה? עוקץ עומד על הדלת. איפה המראה? פה. אוקיי, אז עומד מול המראה לראות אם הוא רואה משהו שונה במראה. ברגע שעוקץ נעמד ככה מול המראה, אתם רואים את ה... והוא בשנייה האחרונה מתחמק. והשער נפתח. טוב, מצאתי לנו את הדרך. בואו נעבור. ואני רץ פנימה. בואו ננסה. וגם פה, כזה מגן כמעט בלתי נראה, עוצר אתכם מלהיכנס. ואתם שומעים פשוט הכל. בואו לא. מה הכל הזה אמר? עדיין לא. עדיין לא. פויה, תפסיקי לעצור אותנו. סקול ניגש. אוקיי. עם המקור שלו עושה טק טק לאנרגי. בריאל, כזה, בואו לא, בואו לא, בואו לא, בואו לא. כן, כנראה עדיף שעדיין לא. אז רגע, אז צא, לא מצאת פה משהו סודי? נופ. איזה באסה. אוקיי, בואו נעצור שנייה. אנחנו יודעים שאני יכול להוציא אותנו מהחדר הזה. אני רוצה רגע לעשות fast forward, כי ערן רוצה לסיים, ואנחנו נרצה לעשות את הקומה הבאה. אני רוצה להציע הצעה. בואו נעשה long rest. אני אעשה את הריצה שאני צריך למעלה כדי לרוקן את הבור בבית שלנו, להחליף כסף, מה שזה לא יהיה. ואני אחזור חזרה למטה. אז, ואני טוב, מבטיח שיהיה תעשה... רק... אני אצטרך בבקשה את ה-Ring of Spell Storing. אני אשמח אם כבר, אם כבר, אז שיהיה לי גם את הלב שלי חזרה. תן לי שעה ואני יכול לשים לך אחד על הטבעת ואחד עליך של מהירות. ואני מבטיח לעשות רק עצירה אחת בדרך. כאילו בנוסף לה למעלה. אז עכשיו בערך צהריים פה, אז אתה יכול לעשות גיחה מהירה למכור דברים, זה לא יהיה ממש זמן לחפש חפצי קסם, אלא אם כן אתה מבלה פה עוד יום, ואתה יכול לחזור לפה פחות הרבה בזמן בשביל לנוח בלילה עם כולם. אוקיי,
כן. אוקיי, אני רוצה אבל לעשות... רגע, רגע. אתה לא אומר, אנחנו נתחבא בעיר. אתה רוצה haste? אני רוצה haste, אני רוצה עוד haste בטבעת, ואני רוצה גם את ה-find familiar בטבעת, בבקשה. אז שיר אומרת לך, תחכה שעה. אוקיי. זה אותה שעה של הטונמן שאתה צריך, רגע, עכשיו אברוס יכול להטיל פיין פמיליה לתוך הטבעת, לא? לא, רגע, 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 חבר'ה, יואל, כן. לטבעת יש פיין פמיליה טהור בפנים, והיא מלאה. אז אתה תתחיל להשקיע בלעשות לטבעת שעה, בלעשות הלחש, בינתיים שהוא מתאים את הלחש של פיין פמיליה לשים בטבעת, לא, אין צורך. אז בסוף השעה יהיה מקום, בשביל ה-haste, הכפול. כי כרגע יש חמישה לחשים בפנים, אז צריך להוציא את ה-fine familiar בשבילך שיהיה לך, נשאר ספל פנוי, ואז אפשר לשים את הספל של ה-haste. אוקיי. Okay. כן, שיר גם ככה צריכה שעה כדי שיהיה לה בדיוק את כמות הלחשים כדי להטיל לך haste לבפנים. אוקיי, okay, אני גם בשעה הזאת אז רוצה להטיל identify, למגן. אוקיי. Okay. אתם נשארים פה תכלס את כל שאר היום עד מחר בבוקר בזמן שצל רץ למעלה. רגע, דגש קטן. ערן, אני רץ למעלה כאשר יש לי טבעת שבתוכה יש find familiar עצור רגע. יש haste. רגע, רגע. לא, עצור רגע. אוקיי. אני לא רוצה להתחיל לעבור איתכם על החשבון של ה-find familiar ולחשים וסטורינג, אני סומך לכם שאתם עושים את כמו שצריך. רק תגיד לי, זאת אומרת, רק תגיד לי שאתם... כל השאר נשארים פה, צל עולה למעלה, מה צל עושה בעיר? צל הולך למכור את החפצים שהקבוצה מסכימה, אנחנו נדבר על זה עוד מעט באופליין אם אתה בסדר עם זה. אוקיי. שתיים, בדרך חזרה למטה, הוא עדיין לא ניצל את הפיין פמיליאר, והוא רוצה לעשות תוך כדי שהוא מחביא היטב את הפיגיון שלו, עצירה אצל הבאגברס. איזה באגברס? ההובגובלינים. The Hobgobs. המחנה של ההובגובלינים. כשאתה חוזר כלפי מעלה, אתה רואה שאתה פחות או יותר פשוט טס ליד קבוצה של אנשים שנראים כאילו מחזיקים איזשהו דראו, אבל הדראו הזה גורם לך לעשות דאבל טייק, כשאתה מסתכל אחורה ואתה רואה שלו פשוט המון המון עיניים ודברים יוצאים לו מהראש, כל הראש נראה כמו הכביש. פשוט ככה, הם מלווים אותו, מובילים אותו כלפי מעלה. אז עלית למעלה, מכרת את הדברים, פשוט תעשו את זה לפי השווי שלהם ב-half cost, ואז אתה יורד, ואתה יורד לגובלינים. כן. להוב גובלינים. להוב גובלינים. שנייה. קיירו, תקרא מה כתוב. מה כתוב איפה? בצ'אט של המשחק, שיר שואלת אותך. מאיפה אתה מגיע למחנה של ההובגובלינים? זה אחלה שאלה, אני יודע שאני יודע את הדרך, אבל בוא נדע, המפות לא מולי כרגע. יש את הדרך, יש תכלס דרך המבוך מדרום. אני לא מפריע לי לרמת הלרדת לקומה 6, ואז לקחת את השער חזרה אל ההובגובלינים. זהו, ויש את השער... זה שדורש את השריון, זה. אוקיי, אז אנחנו רק נגיד ש... אנחנו יכולים אפשר לעצור בזה כי זה מגניב. אתה יוצא החוצה, אתה יוצא מהשער, כן, שער מקומה 6. רגע, אתה אומר לאנשים משהו לפני שאתה חוזר, או... אתה רוצה לקחת דיפלומטית, משהו? אני מאוד הייתי שמח לקחת דיפלומטית, כן. אני בסדר עם לחזור חזרה לכולם ולאסוף את הדיפלומטית שלי כדי שתדבר בשמי. אז טלפתיה אם לא אכפת לך 10 דקות? אין שום בעיה. אוקיי, בזמן... אפילו אפשר לקחת סקואד מיוחד להפתעות בתוך בור למקרה הצורך לפתוח כלום. אם אתה מגיע ואז אתה הולך אז אני שואל אותך לאן אתה רוצה ללכת. אז אני אומר לכולם, I feel that I have a payment to pay up. שנייה. אוקיי. בזמן שרסה למעלה, אברוס מטיל identify על המגן, ואז אתם מבינים למה יש פה פשוט המון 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 חורים. ואברוס קולט לפחות על הדרך, שהחורים האלו הם לא אקראיים, הם פחות מסודרים בצורה, באיזושהי צורה ארקנית. מה שיש לשיר, is an arrow catching shield.
תעדכן את הדחמות שלך. אירו קצ'ינג שילד. תרענן, פשוט תרענן את הדחמות. שאלה בבקשה, אירו קצ'ינג שילד תופס את כל החצים או באחוז מסוים? אירו קצ'ינג שילד נותן לך פלוס 2 to AC כרגיל, וסליחה, הוא נותן לך פלוס... זה מוזר, כי... זה פלוס 2 ופלוס 2 נוספים נגד ריינג' אטאק. כן, אז למה הוא לא מצוין ככה? אני צריך להתלונן עליהם. אל תיגע בזה בינתיים, אני אגיד להם לצוות. חוץ מזה, ברגע שמישהו עושה ריינג' אטאק נגד מישהו שעומד לידך, אז אתה יכול להשתמש בריאקשן כדי להפוך למטרה של ההתקפה בעצמך. זה אחד המגנים המקוללים הטובים, הגרסה המקוללת הרבה יותר טובה, אני חייב לומר. מה זה הגרסה המקוללת? שהכל פוגע בך, לא משנה מה. כל הריינג' אטאק באזור שלך מכוונים עליך. אתה לא יכול לברוח, אתה לא יכול לבחור. תמיד. אני לא יודע מאיפה זה כתוב, אני לא ראיתי זה בשום מקום. Anyhow. אבל, אז אתה בא לשם, עוד משהו לפני שאתם מוצאים לכפר של ההובגבלים? כולנו כשכולם בתוך בור, חוץ משיר ואני. רגע, מה? שיר גם בתוך הבור, ברגע שמגיעים לשער 6, היא תצא. היא תצא עם גיידנס? היא תצא עם גיידנס. רגע, אתם באים כולכם לכפר של ההובגבלים? כולם בתוך בור. אוקיי. השילד אוף מיסייל אטרקשן, ערן. זה הגרסה המקומית. זה משהו אחר. כן, זה חפצים. שני חפצים שם. כולנו הולכים לשם. Please note. שיר תצא. את הדגר אני משאיר עם אחד החבר'ה בתוך הבור. אוקיי. אתה משאיר את הבור פשוט ככה פתוח בחדר כדי שיהיה להם אוויר? שור. ערן. האמת שהם בסדר לחמש דקות, אז אתה יודע. ערן, אתה זוכר שאמרת ששיר יכולה להשתמש בסורסרי פוינט במשך דקה כדי להביא לה אדוונטג' לצ'ק הבא למשך 10 דקות? אני לא... שלקחנו מה-UA ופשוט אמרת שאתה רוצה לשנות את זה. אוקיי. כי אמרת שהגרסה שכתובה יותר מדי חזקה, אז היא גם עושה את זה בזמן שהיא מבוא, מתכוננת. שוב, תגיד לי מה זה עושה? אדוונטג' לאחד מהצ'קים הבאים במשך 10 הדקות הקרובות. זה עולה סורסרי פוינט. אוקיי. אתם יוצאים מהשער בקומה 3, ואני מרכז אתכם. אני מרכז אתכם. אתם יוצאים מהשער בתוך חדר סגור. חדר סגור. ואנחנו נסיים בשעות הזה כשפשוט צל יוצא רגע חוץ לבדוק מה קורה, והוא רואה בגדר ועוד בגדר ועוד אחד ושום... רגע, הכל מקוטע לי, מה אמרת? צל יוצא רגע חוץ להסתכל, צל יוצא רגע חוץ להסתכל מה קורה, מה המצב, והוא רואה בגדר ועוד בגדר ועוד אחד ושום גובלין ושום הופ גובלין. ושום מה? לא רואה שום גובלין, שום הופ גובלין, just bugbears as far as the eye can see. ופה אנחנו נסיים. מזל שאני מוכן. מזל ששיר מוכנה עם סורסרי פוינט אחד ולחש אחד מרמה ראשונה. מזל שהחזרתי את הקסם הרחם. רגע, עשיתם את זה לפני המנוחת לילה. עשיתם את זה... כן, לפני הלילה. כן. עכשיו נגיד בערך אפטר... late afternoon. רגע, רגע, עידן, אתה עברת דרך השער או ששיר עברה דרך השער? מי עבר ראשון דרך השער? אני מניח שאני אעבור דרך השער. אז אנחנו צריכים לגלגל על האווירה דרך השער. מה צריך לגלגל בבקשה? איפה זה היה? Wisdom saving throw DC 22. אז זה השאר פוגע? לא, סליחה, לפני זה אני צריך לגלגל קופ2. אני שומע אותך מקוטע לגמרי, אני שומע אותו רגע ואז רגע לא. בבקשה, תגלגל קופ2. לגלגל קופ2. גלגל טוב. גלגל טוב, אחד משתיים.
שתיים. זה טוב. תיקח קלף. אוקיי. זה מזמן לא עשיתי, אני יודע איך עושים את זה. אוקיי. סליחה, אתה עובר דרך השער ופשוט מופיע גובלין ואתה רואה ככה פשוט לך. רגע, אירן, עצור שנייה אחת. כן. אני עושה רפרש לזה ומאוד אשמח לשמוע מה אתה אומר, אני פשוט שומע את הכל מקוטע. אוקיי. מופיע הופ גובלין מאוד גובלין. אוקיי. כמה שעות עברו? עבור כמה שעות, פחות או יותר, נו. שהוא חזר והכל. כן, ערב מוקדם כזה. שעתיים, שלוש, שעות, ארבע. אתה רוצה מספר מדויק. חבר'ה, מספר מדויק אחר כך. ארבע זה טוב, ארבע זה טוב, זה חצי... לא, הוא הלך, אם עושה מהר למכור דברים ולחזור, שלוש שעות. סגור, תודה. אוקיי, אז יש השיר. אז אני אלמד קסמים בין. איפה... אירן, אני מאוד אשמח גם לקחת חמור למעלה. למה? למה אתה רוצה לקחת... חמור בחדר. למה אתה רוצה לקחת... לא, החמור הוא לא להקומה של הגובלינים. החמור הוא לפונדק. כן, הוא לפונדק. רגע, אבל למה אתה רוצה לקחת את שיר? לא, שנייה, למה אתה רוצה חמור? זה חמור... כדי שיהיה לי בחדר. אוקיי. שמע, הוא רוצה את זה לחדר שלו, אנחנו לא מתחילים לשאול למה הוא רוצה חמור לחדר הפרטי שלו, זה עניינו אישי כבר. לא, זה בסדר, זה מקור חום, אנשים זה כמו תפרות הבית במקומות קרים. כשאתה עובר דרך השער, אז אתה פשוט עובר דרך השער ראשון, ואז פחות או יותר אתה רואה מורכב מולך, כמו מחלקיקי קסם שמופיעים ומרכיבים, מופיע גובלין. עם כזה, ככה לבוש בשריון הרגיל שלו, עם חרב מכוערת. פשוט ככה, אתה ככה מוציא את כולם, מסתכל ככה על כולם בעין מכוערת, אומר לך בקומן, לא נתן סתם עם המכוערים האלו. ככה, שם את החרב על הכתף. חוץ מזה, מה עושים בוס? לכמה זמן יש לי אותו? יש לך פמיליה, יש לי טאמפיון. יש לך גובלים. רגע. אתה שולף מ-deck of many things? לא, אני שולף מהרוד דק. הוא צ'אמפיון של deck of many things. הוא לא צ'אמפיון, הוא גובלין. הוא גובלין. הוא טיפה פחות מצ'אמפיון. בואו נודה, הגובלין הזה ימות במכה הראשונה שיש טוב. יש לי עובד חדש בפונדק. תצטרכו לשמור עליו. בפונדק, שישמור לנו על החפצים. תצטרכו לשמור עליו. דירק ניסה לגייס עובדים במבוך, אבל או שהם מתו, או שהם ברחו לסקולפורט. אוקיי, אנחנו נגיע, ואת אומרת, אתה תשים לב שכשאתה יוצא רגע למסדרונות, בדרך כלל יש פטרולים של הופ גובלינים, אתה אפילו שומע לפעמים את המרחק, את הצ'ק צ'ק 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 של הפטרול הולך, ועכשיו אתה לא שומע את זה, ואין שום הופ גובלינים לאן שאתה רואה, יש רק בגדרס. ובזה אנחנו נסיים. איזה יופי. אני אחזור על מה שאמרתי, בגבר, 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 בגבר. שיר, ראית מה רשמתי? כן, התקנתי. עוד מישהו רוצה להגיד משהו? רק עוד 74 שעות? לא, 75. לא, התבלבלתי 85. אם אנחנו לא שייכים לנקודה יותר, אולי אפשר להכניס את החוקי כתיבת מגילות של 3.5? ולא את החמש שהוא בלתי נסבל, בלתי אפשרי ולא הגיוני בשיט. תזכיר לי בפרטי. בסדר. 85 שעות לקבל מגילה. רגע, מה? מגילה, הבנתי. אוקיי, יש למישהו עוד משהו שרוצה להגיד? לא. אוקיי, אז... אני רוצה להגיד שאופיס הוא אחלה של מפתח לפתיחת פורטלים. תודה רבה למי שצפה, מתברר שמישהו בשם קיטן ומיקסר עוקב אחרי עכשיו, שזה מאוד נחמד, אני בינתיים רק גם במיקסר גם בטוויץ' הכל סייבר ראנר עם R-E וזהו, ויואל רק רציתי להגיד לפני שאתם הולכים שבגללך אני לא יכול להיות בקבוצת עצות למנחים, להתראות!